טוב, אני אתחיל. מקווה שזה מקליט. ככה, אז אנחנו ראינו את הדיינמיק טריז, ראינו אותם בהתחלה על מסלולים, אחר כך הכללנו את כל העסק ליער כללי של עצים מכוונים לשורש, ובעצם מימשנו את כל האבסטרקט דאטה טייפ באמצעות פעולה בסיסית אחת על הווירטואל טרי שמייצג עץ בתוך היער הזה, פעולת ספליי על הווירטואל טרי. בעצם הכללנו את פעולת הספליי לפעולת ספליי על הווירטואל טרי, ובאמצעות הספליי הזה פחות או יותר בצורה די ישירה מימשנו את כל האבסטרקט דאטה טייפ. כן, זה עשה לנו בעצם רדוקציה לבעיה על מסלולים, תכף אני אחזור לאבסטרקט דאטה טייפ ואני אסכם. רק מה שנשארנו לעשות זה להשלים את האנליזה של אותה פעולת ספליי. אז רק אני אזכיר לכם איך הפעולת ספליי הזאת עבדה, היא עבדה בשלושה שלבים. כן, אני נותן לכם פוינטר לאיזשהו צומת בווירטואל טרי, שמייצג עץ אמיתי ביער, והייצוג הזה תזכרו, הוא בעצם היררכיה של ספליי טריז. יש לנו ספליי טריז כחולים, שמחוברים על ידי הקשתות המקווקוות האלה, שמתאימים גם אליהם מידל צ'ילרן, ופעולת הספליי, מה שהיא עשתה, נכנסתי ב-X, עשיתי ל-X ספליי בתוך העץ הכחול שהוא נמצא בו, זה הביא אותו לשורש, הלך קפצתי לאבא שלו שנמצא בעץ אחר, כי הוא עכשיו השורש, ועשיתי ספליי לאבא שלו בעץ האחר, קפצתי, וכך עשיתי סדרה של ספליים בתוך העצים הכחולים האלה, אחרי הסדרה הזאת של הספליים, כל המסלול מ-X לשורש הוא של קשתות מקווקוות, זה בעצם שורש לשורש לשורש לשורש, ואז עשינו את מה שנקרא ספלייס על הקשתות המקווקוות האלה, זה פעולה שהפכה כ-middle child ל-left child, החליפה בין middle child ל-left child, ובעצם שינתה את החלוקה למסלולים שעל בסיסה מוגדר virtual tree. אחרי שעשינו את זה, בעצם ה-X הזה נמצא על העץ, בעץ הכחול העליון של כל ההיררכיה, ובעצם החלוקה למסלולים השתנתה ככה שהוא והשורש של ה-actual tree בעצם נמצאים על אותו מסלול כחול, ואז עשינו ספליי אחרון ב-X שהביא אותו לשורש של הווירטואל. זאת אומרת, הפכנו את X לשורש, לא העץ האמיתי, אלא העץ שמייצג את העץ האמיתי, והשורש של העץ האמיתי בעצם נמצא באותו עץ כחול למעלה יחד איתו. מבחינת החלוקה למסלולים נוצר מסלול אחד שמכיל גם את X וגם את שורש העץ האמיתי, ואולי עוד דברים תחת X. אוקיי? אז זה פעולת הספליי על הווירטואל טרי, בואו נראה אם יש לנו פה... מקווה שאתם זוכרים את זה. אפשר לעבור עוד פעם על הדוגמה הזאת, רק בשביל נוודא שאתם זוכרים את זה. אז זה השלושת השלבים שאני הזכרתי. הדוגמה, תמחיש לנו את זה עוד פעם, אז אני רוצה, בדוגמה הזאת אני עושה ספליי ב-M. זה ה-virtual tree שמייצג את ה-actual tree הזה. כל מסלול כאן, מתאים לעץ כחול כאן, והם שזורים דרך המידל צ'ילדרן האלה. אז פעולת הספליי ב-M תתחיל פה, תעשה ל-M ספליי בתוך העץ הכחול שהוא נמצא בו ותביא אותו לשורש כאן, על ידי זיגזג אחד, אחר כך אני קופץ לעץ הבא, עכשיו אני אביא את D לשורש של העץ הזה על ידי עוד פעם פעולת ספליי, כל ספליי כזה יכול להיות ארוך, אני ציירתי את המסלולים קצרים כי תיכנסו על הסלייד, אוקיי, אז D יגיע לכאן עכשיו על ידי פעולת זיגזג, עוד פעם אני קופץ על פעולת מקווקוות ועוד ספליי אחד ו-Z יהיה בשורש, זה שלב ראשון. שלב שני, אתם רואים, אחרי זה, אחרי מה שעשיתי, המסלול מעין לשורש, כולו מקווקו. עכשיו אני עושה סדרה של ספלייסים, אני בעצם מחליף את הקשת הזאת עם הבן השמאלי הזה. זה הופך להיות מקווקו וזה הופך להיות כחול. כן, ואז נעשה את זה אחד אחד, אז אחרי שעשיתי את הראשון, השתנתה לי כאן החלוקה למסלולים. די הצטרף למסלול הזה במקום לכאן, ועכשיו אני עושה את זה על הדבר הזה, זה גם כן משנה את החלוקה למסלולים, זה יחתוך את המסלול הזה כאן, ידביק אותו למסלול הזה, וזה יהפוך להיות מסלול independent ממנו, זה מה שקרה כאן. עכשיו אתם רואים, אחרי שגמרתי את השלב השני, M, זה אותו X, ה-M זה ה-X מקודם, שבו אני עושה את פעולת הספליי, הוא והשורש של ה-actual tree נמצאים באותו מסלול כחול. נשימו רדוקציה לבעיה שלנו, הבעיה שלנו, כל האבסטרקט דאטה טייפ שלנו, רובו לפחות, מוגדר בתוך המסלול הזה, כן, find root, min cost, add cost, זה הכל על המסלול הזה. עכשיו אנחנו בעצם בסיטואציה שהמסלול הזה נמצא כאן למעלה בתוך ספליי טרי אחד, והאחרון שאנחנו עושים שיהיה לנו נוח, זה עושים עוד ספליי אחד,
שבתוך העץ הכחול שמייצג את המסלול הזה, הוא יביא את M לשורש. זה מה שנשאר לנו לעשות, הספרי הזה כאן, אז זה נקפוץ לשורש, וזה הסוף. זה הספרי בווירטואל טרי, ועכשיו כל האבסגריר הטייפ מוגדר בעזרת זה, נגיד אתם רוצים לעשות מין קוסט, אז אתם עושים את הספרי הזה, ואז בעצם המסלול שמעניין אתכם זה המסלול הזה, שעכשיו הוא כאן תת העץ הימני הכחול של N, ובעצם אנחנו עושים מה שעשינו קודם, שהיה לנו רק מסלול. כמו שאתם זוכרים. כן, זה הפעולה, והתחלנו לנתח אותה ולא סיימנו. כמה זמן זה לוקח לעשות ספרי כזה? אחרי שנבין כמה זמן לוקח לעשות ספרי כזה, הניתוח של האבסטרקט דאטה טייפ כולו יהיה די ברור. אני חושב שסיימנו את זה האבסטרקט דאטה טייפ כולו, אני אחזור לזה בסוף. אז הניתוח הוא אמורטייז, ואנחנו מכלילים כאן את הפוטנציאל, יש לנו כאן הרבה ספרי טריז. כל ספרי טרי אני יכול להפעיל עליו את האקסס למה, על כל פונקציית משקל שאני לא יוצא, ואנחנו מגדירים כאן את הפונקציית משקל, המשקל של צומת, ה-weight של צומת, בתוך ספרי טרי אמרנו שאנחנו נספור את כל מה שתלוי עליו דרך קשת מקווקבת. כך הגדרנו את ה-weights. בהינתן שיש לנו weights, יש לנו sizes. Sizes זה סכום ה-weight של כל מי שבטל את העץ הכחול שלי. אז אמרנו, אוקיי, אם אני אספור עכשיו את כל ה-weight של כל מי שבטל את העץ הכחול שלי, מה אני בעצם מקבל? אני מקבל את כל מה שיש מתחתיי ב-virtual tree, אוקיי? אז זה ה-sizes, וה-rank זה הלוג של ה-sizes, ועכשיו אני יכול להפעיל את ה-access lemma של ה-splay trees בתוך כל עץ כחול כזה, ה-access lemma ממיקול. אוקיי? העובדה שה-size עכשיו זה כל מה שמתחתיי ב-virtual tree גורמת ל-splice, מבחינת ה-amortized cost, וה-splice לא ישנה את הפוטנציאל, כי הוא לא ישנה sizes. הוא לא משנה מי מתחתיי בווירטואל. אז ההחלפה של בין ימני עם בין שמאלי לא משנה לאף אחד את תת העץ שלו בווירטואל טרי, לכן היא לא משנה לאף אחד את הסייז, לכן היא לא משנה את הפוטנציאל של כל המערכת, היא עולה זמן קבוע, לכן העלות אמורטאי של ספלייס היא קבועה עם הפוטנציאל הזה, זו ההבחנה הראשונה. וההבחנה השנייה זה שכל ספלי טרי אני יכול להפעיל עליו את האקסס למה של הספלי טריז לפני עצמו, ואז אמרנו סבבה, אז בואו נעשה את זה. שלב ראשון זה סדרה של ספליי. הספליי הזה לוקח לוג של הגודל של העץ הזה, חלקי הסייז של X ועוד אחד, הספליי הזה ייקח לוג של השור, של הסייז של השורש כאן, חלקי הסייז שלו, ועוד אחד, שלוש פעמים ועוד אחד, בעצם זה הפעלה של האקסס למה הרגילה שאנחנו מכירים בתוך כל אחד מהעצים האלה, ושנסכום את העלויות האלה, זה בעצם העלות השלב הראשון. כן, אז נכון שאני עושה ספליי ואז אני קופץ, אז יש לי פה עוד אחד בשביל הקפיצה הזאת, היא כאילו מחוץ לספליי, כן, אבל כל ספליי עולה לי שלוש פעמים לוג של המנה הזאת ועוד אחד, אז תבוא עוד אחד, בנוסף הזה אני לא כתבתי כאן במפורש, הייתי צריך אולי לכפול את זה בשתיים, וזה לא, לא ישנה לי שום דבר הקבוע הזה. כן, אני כאילו סופר את הקפיצה הזאת כחלק מהשלב השני. השלב השני, כל הקשתות האלה הן מקווקבות, ואני בעצם הולך לעשות סדרה של ספלייסים שבלעד הכי, יקחו לי K, כל אחד ייקח לי זמן קבוע. קבוע, הקבוע לא צריך להטריד אתכם כאן. אז הסכום הזה זה סכום, זה העלות של השלב הראשון, מהאקסס למה הבסיסי על הספלי. ושאנחנו מסתכלים את זה, זה טלסקופי, כי מה שאנחנו מחסירים כאן, זה יותר קטן ממה שאני מוסיף כאן, כן? מה שאני מחסיר זה הסייז של זה, ומה שהוספתי זה הסייז של זה, מאחר וזה מתחת לזה, הסייז שלו יותר קטן. אז אם אני מקנצל את המכנים עם המונים שבאים אחריהם, אני רק מגדיל את כל עסק, ואני נשאר כאן עם הראשון חלקי האחרון, ועוד הקי ועוד אחד. זה העלות של השלב הראשון, ואני יכול להגיד שזה N, כי הסייזים האלה הם. כרגע הגדרתי את ה-weights פשוט להיות סכום, זה גודל תת-עץ, זה integers בין 1 ל-N. מה שהיינו מוטרדים זה מהקי הזה שיכול להיות גדול, אין לי שליטה על עומק ההיררכיה מבחינת מספר העצים הכחולים שאני רואה בדרך מצומת השורש. השלב השני עולה לי עוד קיי, זה סדרת הספלייסים, זה כרגע דיברנו עליו, זה סדרת הספלייסים וזה הספלי האחרון. אמרנו שאם אני מסכם את שלושת הדברים האלה, אני לא במצב כל כך טוב, אני מקבל שלוש N, או של לא גן ועוד קיי. על הקיי הזה אין לי שליטה בפעולה ספציפית, הוא יכול להיות גדול. אז אמרנו שאנחנו נצטרך איכשהו לעדן את האנליזה, כדי להראות שהקי הזה הוא לא נורא, מבחינת אמורטייז לא יכול להיות
שיהיה לי סדרה של פעולות ספליי על הווירטואל טריז האלה, וכל הזמן יהיה K גדול. זה לא יקרה. הסיבה שזה לא יקרה, האינטואיציה שאיתה סיימנו את השיעור, אמרנו אם K הוא גדול, הספליי האחרון הזה הוא המסלול ארוך. אוקיי? ואז אמרנו, נכון, האקסס למה כמו שניתחנו אותו אז, שדיברנו על ספליי טריז, לא הבדיל בין מסלולי ספליי ארוכים למסלולי ספליי קצרים. אבל תזכרו איך הוא עבד, הוא עבד פר צעד, פר זיג זיג וזיג זג, ובעצם נראה שהשניים, שזה הזמן בפועל שעולה לי כל זיג זיג וזיג זג הזה, פחות או יותר מתכנסל עם השינוי פוטנציאל. השינוי פוטנציאל הורס. אז אם השינוי פוטנציאל יכול להרוג שניים, גם יכול להרוג יותר. אם יש לי הרבה צעדים כאלה, אני יכול לסדר את זה ככה, לסדר מבחינת הפוטנציאל שלי, שכל צעד כזה לא רק... השני פוטנציאל לא רק יהרוג את השתיים, אלא הוא גם יתן לי, ישחרר לי קצת יותר. והשחרור הזה הוא זה שיעזור לי כאן להשתלט על הכי הזה. אני אראה לכם בדיוק איך לפרמל את האינטואיציה הזאת. האינטואיציה אומרת פשוט, מסלול שעושים ספליי ארוך זה זול, מבחינה מסוימת, שתכף אני אתפוס אותה, והספליי הארוך הזה בעצם בולע את מה שאני משלם כאן. אז הנה איך שאני אעשה את זה באופן פורמלי. אז זה האקסס למה שהוכחנו אותו פעם. כן, הוכחנו את זה שאמרו אותה, כל זה עשינו פונקציית משקל איך שאתם רוצים, תגדירו את הפוטנציאליות סכום הרנקס, או סכום הלוגים של הסייזס, ואז אמרנו שספליי לוקח שלוש פעמים, לוג של הסייז של השורש, חלקי הסייז של X ועוד אחד, או הפרש של הרנק. זה הניסוח קצת יותר חזק של האקסס למה, שיכולתי כבר להוכיח אותו שם, הוא הוכחה שלו לא יותר מסובכת, היא אותה הוכחת, איך אני אראה לכם את השינוי הנדרש. ומה שהוא אומר, הוא אומר לדבר הזה, הוא אומר, לכל קבוע C, האמורטייסטיים שלוקח לי לעשות ספליי ב-X, הוא לכל היותר, אז במקום החסם הזה, שימו לב מה קורה כאן. את הלוג הזה אני כופף ב-C. זאת אומרת ש-C גדול, מבחינת הגורם הזה, זה אותו דבר, כן, אני מסתכל על זה, הרי אני קוסטייז, כש-C גדול אני מפסיד, זה יותר, זה יותר גדול ממה שהוכחתי קודם. אבל בתמורה, מה שאני מקבל זה את הגורם השלילי הזה, L פחות אחת כפול C פחות אחת, כש-L זה האורך של מסלול הספליי. נכנס, הניסוח הזה הוא אלגנטי, הוא לא, אין בסטייטמנט את אורך מסלול הספליי. לא הייתי צריך. אבל עכשיו אני נוסח לכם סטייטמנט קצת יותר עדין, שאומר שאם הספליי הוא ארוך, אז פה מקבלים גורם שלילי גדול. התשלום זה שאני קצת מקלקל את הקבוע כאן. שימו לב, קחו C שזה 2. אז במקום קבוע 3 באקסס למה אתם מקבלים קבוע 6. אבל בתמורה כאן אתם תקבלו מינוס אורך המסלול עד כדי 1. במובן הזה, ספליי על מסלול ארוך הוא זול. הוא אילו משחרר לי פוטנציאל שאני יכול עכשיו להשתמש בו. אוקיי, זה הניסוח החדש של האקסס למה שאני צריך אותו כרגע בשביל לעשות את האנליזה לדיינמיק טריז. עוד פעם אני חוזר, לכל קבוע C, העלות של הספליי היא 3C כפול הפרש הרנק, סבוד 1, זה כמו שהיה קודם, מודולו זה שיש לי כאן קבוע יותר גדול, פחות, זה משהו שלא היה לי בכלל קודם, בעצם אתם יכולים לחשוב על הניסוח הקודם, כמקרה הפרטי של הניסוח הזה, כש-C הוא 1. כשסיר אחד אתה לא מקבל פה כלום, זה מתאפס, והקבוע הוא 3. כן, אבל אם אני אקח סי גדול מאחד, אני מקבל כאן סטייטמנט שאני קצת שונה, והדבר הזה נכון לכל סי. אוקיי? אז עכשיו, אז בואו נעשה שני דברים. אז קודם כל צריך להיות ברור לכם שזה גומר לי את הסיפור מבחינת ה-K ועוד K, כי סכום שני הדברים הראשונים יוצא לנו, לא יודע אם יש לי כאן את השקט הזה, הנה. סכום שני הדברים הראשונים נותן לי כאן את הפלוס K, ועכשיו אם אני משתמש כאן באקסס למה ל-C שווה 2 נגיד, אז אני אקבל כאן מינוס K פחות אחת. כן, אבל אני אשתמש ואני צריך, אם אני צריך לבטל 2K או 3K, אם אני אקח C טיפה יותר גדול, בכל מקרה זה יהרוג את הדברים האלה, והסכום יצא לוגריתם. אוקיי? אני לא מנסה לעשות כאן אופטימיזציה לקבועים, כן, אפשר, אבל לא כל כך מעניין כרגע.
יש כאן בעיה בסיסית בהגדרה של מה זה הפעולה האלמנטרית שאני סופר, כן, אז ברגע שאני לא מגדיר את זה עד הסוף, הכל נהיה עד כדי קבוע בלאו הכי, אז אין טעם כל כך נלחם בהם. אני יכול להגיד, אני סופר רוטציות, ואני רוצה לספור בדיוק את הרוטציות, ואז אני יכול לעשות את האופטימיזציה הקבוע. זאת אומרת, סיטואציות מסוימות זה כן יכול לעניין. אז זה דבר אחד. דבר שעבר עוד שני דברים צריך להגיד על זה, אז קודם כל העלות של ספרי לוגריתמית, אם אתם מאמינים לאקסס למה החדש, עכשיו למה שתאמינו לאקסס למה החדש, אז בואו נגיד לכם, ההוכחה היא בדיוק אותו דבר, כל מה שצריך לעשות זה במקום הפוטנציאל שאיתו הוכחנו את האקסס למה המקורית, תסתכל על הפוטנציאל כפול C, אני מוכיח את זה לאיזשהו C, אתם נותנים לי C2, תוכיח לי את מה שאמרת על C שווה 2, אני אומר לך יופי, בואו ניקח פוטנציאל שהוא לא סכום הרי, הוא פעמיים סכום הרי, ועכשיו אז נגיד מילה במילה, את מה שאמרנו אז בשיעור הראשון או השני שהיה לנו הסמסטר, אני אגיד לכם את זה פעם, אני אעשה את זה על הזיג-זיג. איך עשינו את הניתוח של הספרי? הסתכלנו צעד, הזמן בפועל של צעד הוא 2, חוץ מהזיג שהוא 1, עשינו 2 ועוד השינוי בפוטנציאל, וסיכמנו את זה על כל הצעדים. נכון? הראינו שכל פעם זה בעצם לוקח, כל צעד כזה לוקח 3 פעמים מפרש הרנקס. השתיים נעלם, וזה יצא לנו 3 פעמים מפרש הרנק, או הווריאציה שהייתה לכם בתרגיל זה אפילו פעמיים מפרש הרנקס, מסכנים את זה על כל הצעדים, ומקבלים שזה הרנק של השורש פחות הרנק למטה, האחד נובע מהזיג, שבו אני לא יודע לוותר. אז בואו נגיד מילה מילה למה שאמרנו, אמרת על סטיים של זיג זיג זה הטיים, זה השתיים, ועוד אני צריך לבדוק מה השינוי פוטנציאל, ואמרנו שינוי פוטנציאל, סבבה, אתה צריך לבדוק את הסכום של הרנקים אחרי, פחות הסכום של הרנקים לפני, כל הרנקים היחידים שמשתנים זה הרנק של השלושה חבר'ה האלה, אז מה שאני צריך לעשות זה לסכם את הרנקים של שלושת החבר'ה האלה אחרי, פחות הרנקים של שלושת החבר'ה האלה לפני, זה בדיוק השינוי בפוטנציאל. ופעם, יש לי פה C, זה הפוטנציאל שלי, זה לא סכום הרנקים, זה C כפול סכום הרנקים, זה כל השינוי. עומד פה C, 2, קודם לא היה לנו את ה-C הזה שכתבנו. ומה עשינו אחר כך? אני לא יודע אם אתם זוכרים, אבל השלב הראשון היה להגיד, אוקיי, הרנק של X אחרי, והרנק של Z, לפני זה אותו דבר, כי הם רואים תת גודל תת העץ שלהם זה אותו דבר, אז ביטלנו את שני הדברים האלה, ונשארנו עם הסכום הזה, אחר כך אמרנו, תשמע, הרנק של Y אחרי, זה יותר קטן מהרנק של X אחרי, אז אני יכול לכתוב פה רנק של X ולהגדיל, אותו דבר פה, הרנק של Y לפני, הוא יותר גדול מהרנק של X לפני, יכול להחליף את שני ה-Y האלה ב-X'ים, וזה רק יגדיל. אז זה מה שעשינו בשלב הבא, ואז הוספתי והורדתי את R של X לביטוי, ונשארתי עם הדבר הזה, ועכשיו הגיע החלק הקריטי, הסתכלתי על סכום של שני הדברים האלה, על הרנק של X אחרי, של Z אחרי, והרנק של X לפני, וניצלתי את העובדה שתתי עצים האלה הם זרים, ואת הכמירות של הלוג, ואמרנו שכשהסכום של שני הדברים האלה הוא בעצם קטן מפעמיים הרנק פריים של X פחות 2. זה הנקודה שבה באמת ניצלנו את הפוטנציאל, זה האינסייט המהותי מסתתר כאן. אז אני אעשה אותו דבר, כי אני לוקח את זה, ואני מחליף את זה בזה. כל אותו דבר, חוץ מזה שעומד לי פה ה-C הזה. עכשיו, מה ה-C הזה יעשה? אז ה-C הזה, מבחינת ה-3 פעמים רנק פריים של X, פחות 3 פעמים רנק של X, יש לי את זה, כפול C. השתיים הזה, שקודם פשוט קינסל את השתיים הזה, עכשיו נכפל ב-C. זאת אומרת, אני מחסר הרבה יותר ממה שאני עושה. ומכאן הרווח. כל פעם שאני עושה את זה, אני מרוויח C פחות 1 פעמים 2. 1-1 מקנסל כמו קודם. זה מה שמשתחרר לי בכל צעד. אם אני סוכם את זה לכל הצעדים, אני מקבל כאן לפחות כן, אז למה לא... כן, נכון. אני מקבל 2 על כל צעד, כל צעד הוא סופר לי 2 על אורך המסלול. את זה אני מקבל לא כאורך המסלול, אלא כאורך המסלול חלקי 2, וזה היה פחות 1 סי פחות. רגע, ביבר אותי ה-2 הזה, אבל אני סופר אותו, המסלול מתחלק לי ליחידות של 2. בסדר, זה אותו דבר בשני המקרים האחרים, מילה במילה, הכל, הוכחנו את האקסס למה החדש, זאת אורך. רק צריך לשים לב שפה אני יכול להרוויח. בואו נחזור רגע ונסכם עם האבסטרקט דאטה טייפ, ואז נעבור
אז בעצם פעולת הספרי הזאת לא ממש מעניינת אותי, מעניינת אותי חמשת הפעולות האלה, שאיתן מימשתי את האלגוריתם של דיניץ. אבל כל מה שהפעולה הזאת עושה זה פחות או יותר ספרי ועוד מספר קבוע של פעולות, כנה לגבי שני אלה, גם פה יש לי שתי פעולות ספרי, אבל הדבר היחידי שאני צריך להיות טיפה מוטרד ממנו, זה כאן. כי מה שקורה כאן, אתה רוצה לחבר שני עצים, אתם זוכרים איך זה מתבצע הדבר הזה? יש לי שני עצים אמיתיים, ביער האמיתי, לא מבחינת הייצוג, יש לי צומת כאן שהשורש שלו הוא V, יש לי כאן עץ אחר, אמיתי, שהשורש שלו הוא W, אני רוצה לעשות את זה שאני כותב כאן איזשהו קוסט. זה הסמנטיקה של הפעולה באמת, ומה שאנחנו עושים מבחינת הייצוג, אז את זה מייצג איזשהו virtual tree, שווי נמצא כאן איפשהו בתוך ה-Virtual Tree, ואת זה מייצג Virtual Tree אחר, ש-W נמצא כאן בפנים איפשהו, ומה שעשינו הוא קודם, שלב ראשון, אמרנו בוא נעשה ספליי ל-V כאן, אז כשאני עושה ספליי ל-V כאן, אז V נהיה השורש של העץ שמייצג את העץ האמיתי. זאת אומרת, במקרה הזה אני מלקט את השורשים. השורש של ה-Actual Tree הוא גם יהיה השורש של ה-Virtual Tree, זה יהיה ה-V הזה. אז רגע אחרי שעשיתי את הספליי, זה נראה כך. זה, V יושב כאן בשורש, וגם עשיתי ספליי שם, למרות שאמרתי לכם שאני לא חייב לעשות את זה שטכנית הפעולה תעבוד, אבל אני צריך לעשות את זה בשביל האנליזה. גם את W הבאתי לשורש של ה-Virtual Tree. ואז עשיתי את V, כן, יש כאן עוד פעולות שנוגעות לעדכון של ה-Cost, כי ה-Cost של V, ה-Cost של V שהוא בעצם ה-Cost של הקשת הזאת, היא משתנה מלהיות אינסוף ללהיות איזשהו מספר, כן, ואחרי שאני מעדכן את ה-Cost של V, אני מוסיף את הקשת המקופקמת הזאת, ובעצם כל העץ ה... זה נהיה virtual tree אחד גדול עכשיו, שבעצם מייצג את ה-actual tree הגדול הזה. ונגמרה הפעולה, yeah? אז מה, כמה זה היה לי? הספרי הזה היה לי לוגן, ניתחנו את זה עכשיו, הספרי הזה גם היה לי לוגן, ואז הוספתי את הקשת הזאת. ההוספה של הקשת הזאת צריך להיזהר מדברים כאלה, כי היא משנה פוטנציאל. סייזים של צמתים משתנה, פתאום הצומת הזה רואה את כל העץ הזה מתחתה. לכן הסייז שלו, ה-weight שלו, כן, ה-weight שלו זה כל מה שהוא רואה דרך middle children. ה-weight שלו גדל, לכן הסייז שלו גדל, לכן הפוטנציאל שלו גדל, והוא הפוטנציאל של כל המערכת, שזה סכום הפוטנציאלים של כל הספייטריז הזה גדל. הממה, זה רק צומת אחד שזה קורה לו, והוא גדל בכל יותר, אני לא יודע, אולי כל הצמתים נמצאים כאן, אבל זה עוד לוגן לאמורטייסקוס. כן, זה צריך לשים לב, שמתחיל את זה, זה צריך לעשות, זה לא קשור לפעולת הספליי, זה משהו חיצוני שאני עושה, שאם לא היה זהיר, אני, עכשיו, מה היה קורה אם לא הייתי עושה את הספליי הזה? פלוס לוגן לאמורטייס, זה משקטיב. הקשת הזאת היא, כי זה פלוס לוגן לפוטנציאל. מה קורה אם לא הייתי עושה את הספלייר? בדיוק, אז לא צומת אחד היה משנה את ה-weight, צומת אחד היה משנה את ה-weight, אבל הרבה צמתים היו משנים את הסייז. זה יכול להיות בעייתי. אז בגלל זה עשינו כאן את הספלייר ב-W, וזה משתים לנו את הניתוח של הפעולה הזאת. כאן אני רק מרוויח פוטנציאל, אני מנתק דברים, זה פחות מטריק. אוקיי, יש שאלות על הבלגן הזה? הבנתם איך זה עובד? אחד הדברים היותר אלגנטיים שיש במבנה נתונים, זה הדיינמיק טרי זה אלה, ומאוד מאוד שימושי. כן, אז מה שאני רוצה... צריך לעשות כאן... אני רוצה לעשות כאן... מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה... לעבור לנושא הבא שאני רוצה, אני בעצם רוצה להראות לכם, כמו שאני הבטחתי, עוד אלגוריתם זרימה, שבסופו של דבר התנקז לאותו מבנה נתונים בצורה קצת אחרת, זה יהיה מעניין לראות איך משתמשים בזה טיפה אחרת, והאלגוריתם הזה זה אלגוריתם שעם פרקטיס בדרך כלל יותר טוב, רגע אני צריך להחליף פה את הפייל, בואו נראה אם אני יכול לעשות את זה,
אוקיי, אז הנה האלגוריתם זרימה החדש שלנו. כן, אז כמו שכתוב כאן, זה אלגוריתם שנתגלה על ידי אנדרו גולדברג ובוב טרז'ן כבר ב-87, והיה בערך באותו אזור זמן שבו הם המציאו את הספייטריז. לא הם, את הספייטריז בוב טרז'ן המציא עם דני סלייפור, זה תלמיד אחר שלו. ואני עוזב רגע את המבנה נתונים, המבנה נתונים יחזור לנו בעוד שעה, שעתיים, אני רוצה להראות לכם את האלגוריתם. האלגוריתם הזה הוא שונה מהאלגוריתם שדימי ציירתי לכם, ומהאלגוריתמים דומים שראיתם של אדמונד קאפ, במובן הזה שהוא לא הולך לדחוף זרימה על מסילות. הרבה אלגוריתמי זרימה תופסים מסילה במס לתי, ומגדילים את הזרימה על ידי זה שמזרימים כל הדרך מס לתי על איזושהי מסילה. זה הולך לעבוד קצת אחרת. וכדי לעבוד הוא צריך מה שנקרא distance label, הוא לא מתחזק רק זרימה, הוא מתחזק גם distance label, זה לא בדיוק תראו למה קוראים לזה distance label, זה מספר אינטג'ר שמשוייך בכל צומת, וכל מה שהוא צריך לקיים זה את שתי הווריאנטות שכתובות כאן, ה-distance label של T תמיד הוא 0, T זה המקור והבור כרגיל, ה-distance label של S הוא תמיד N, מספר הקודקודים, הם מקובעים. T תמיד ב-0, S תמיד ב-N, ולכל קשת רזידואלית צריך להתקיים שהדיסטנס לייבל של Z הוא קטן שווה מהדיסטנס לייבל של W ועוד 1. זאת אומרת, אם אתם מסתכלים על קשת ברזידואל נטוורק, אתם חושבים מה קורה מבחינת הדיסטנס לייבלס, זה V, זה W, זה קשת רזידואלית, אז לא יכול להיות שזה יהיה הרבה יותר גדול, הוא יכול להיות יותר גדול, אבל הוא יכול להיות יותר אחד, הוא יכול להיות יותר קטן, יכול להיות שזה יש לו distance label 7, וזה יש לו distance label 1, אין בעיה עם זה. אבל לא יכול להיות שזה יש לו distance label 7, וזה יש distance label 9, זה יכול לקפוץ רק בכל יותר אחד. D של V קטן שווה מ-D של W ועוד 1, אוקיי? הנה עוד דוגמה, כאן יש עוד דוגמה, הנה. תסתכלו על זה, זה רשת, כתוב כאן זרימה, אני חושב שכבר ראינו את הקיבולים בכחול כרגיל, הזרימה באדום, זה הרזידואל, אני חושב שכבר ראינו את התמונה הזאת, וזה distance label אפשרי, הוא חוקי או לא חוקי? אז תראו, אני חייב לקבע את T ל-0, וחייב לקבע את S ל-N, שיש קודקודים במקרה הזה, שישה קודקודים, ועכשיו אני צריך לקיים את זה לכל קשת רזידואלית, זאת אומרת לכל קשת מסתכלים כאן, אסור שהצומת שמגיעה אליו יהיה גדול ביותר מאחד מהצומת שיוצאת מבחינת הדיסטנס לייבל. כן, אז זאת הולכת למטה היא בסדר, זאת הולכת אחד למעלה זה גם בסדר, יש פה בעיה אפשר? הנה בעיה, אתם רואים? זה לא חוקי. הדיסטנס לייבל הזה הוא דיסטנס לייבל לא חוקי. דיסטנס לייבל חוקי זה דיסטנס לייבל של כל קשת רזידואלית יורדת למטה ולכל היותר אחד, ולמה קוראים לזה דיסטנס לייבל? הלמה הזאת בעצם מסבירה את זה. אם יש לנו דיסטנס לייבל חוקי, אז מה שקוראים לי הדיסטנס לייבל של V הוא חסם תחתון על המרחק מ-V לסינק ל-T ברזידואל נטוורק. ברגע שאני מראה לכם רזידואל נטוורק ואני מראה לכם דיסטנס לייבל, אומר לכם הדיסטנס לייבל הזה חוקי, למשל אם אני אומר לכם שהדיסטנס לייבל של V הוא 7, אתם יודעים שהמרחק של V לסינק הוא לפחות 7. למה זה נכון? זה אלמנטר, כן? תסתכלו על המסלול הקצר ביותר מ-V לסינק, אוקיי? זה בדיסטנס לייבל 0, נכון? מה הדיסטנס לייבל של זה? לכל יותר 1. נכון? כי אחרת זה היה יורד ב-2, ומה הדיסטנס לייבל של זה? לכל יותר 2. ככה אני מתקדם, המרחק גדל ב-1 והדיסטנס לייבל גדל בלכל יותר 1, לכן הדיסטנס לייבל תמיד קטן שווה מהמרחק. בסדר, הדיסטנס לייבל הוא תמיד קטן שווה מהמרחק, אם הדיסטנס לייבל גדול, אני יודע שאני רחוק. אולי אפילו יותר ממה שהדיסטנס לייבל אומר. איזשהו, הכוונה כאן לתחזק איזושהי אסטימציה לכמה אני רחוק מהסינק. אני לא יכול לתחזק את זה בדיוק את המרחקים האלה, כי זה יהיה יקר, אבל את החסמים התחתונים האלה איכשהו מצליחים לתחזק. בסדר? זה distance label. זה אובייקט שהאלגוריתם יעבוד איתו.
אז זה כתוב כאן פורמלית מה שאני אמרתי, כן? הדיסטנס של V הוא קטן שווה מהדיסטנס לייבל של V1 ועוד 1, שאני אומר, כאן אני הולך קדימה, וזה קטן שווה מהדיסטנס של V2 ועוד 2, עד שאני מגיע ל-T ועוד K, אבל דיסטנס לייבל של T הוא 0, אז אני מקווה שהדיסטנס לייבל של V קטן שווה מ-K, ו-K זה המסלול הקצר, אורך המסלול הקצר ביותר מ-V-T. יכולתי להגיד את זה לכל מסלול, אני מקבל את החסם העליון הכי עדוק כשאני אומר את זה למסלול הקצר ביותר. אוקיי, עכשיו, אז האלגוריתם הולך לתחזק דיסטנס לייבל, והוא הולך לתחזק בניגוד לרוב האלגוריתמים שמתחזקים זרימה, לא מקסימלית זרימה, על כל מה מגדילים אותה, האלגוריתם הזה הולך לתחזק מה שנקרא פריפלו, לא זרימה, יש לו משהו שהוא שונה קצת מזרימה, הוא מקיים את האנטיסימטריות כרגיל, הוא חסום על ידי הקפסיטיז כרגיל, מה שהוא לא בהכרח מקיים זה את הקונזרוויישן. וזרימה, בכל צומת מה שנכנס שווה מה שיוצא. ופריפלו, מה שקורה במקום שווה אפס כאן, בכל צומת שהוא S ו-T, כי ה-S ו-T זה כרגיל, מ-S רק יוצא ו-T רק נכנס, אבל הצומת אחר אני מרשה לזה להיות גדול מ-0, שזה אומר מה שנכנס גדול ממה שיוצא. אני מרשה סטיות בכיוון אחד, אני מרשה להכניס יותר ממה שאני מוציא, לא בכיוון ההפוך. יש אלגוריתמים שגם משאירים, משאירים את זה בכיוון הפוך, האלגוריתם הזה לא. עכשיו, אז לצמתים מסוימים יכול להיות שנכנס יותר ממה שיוצא, ולהפרש הזה, שזה בדיוק הסכום הזה, כמה נכנס יותר ממה שיוצא, תזכרו, הסכום הזה סופר את מה שנכנס בסימן חיובי, וסופר את מה שיוצא בסימן שלילי, כי זה אנטי-סימטר. לכן הסכום הזה זה בעצם מה שנכנס, אני חושב עליו, סכום של VW לכל V, זה בעצם מה שנכנס ל-W פחות מה שיוצא מ-W. אם זה גדול מ-0, זה אומר שנכנס יותר ממה שיוצא. ורק את זה אני מרשה, וההפרש הזה, שזה בדיוק הסכום, אני קורא לו ה-excess של W. כמה עודף זרימה יש ב-W? כן? אם נכנס אליו 8 ויוצא 6, אני אגיד שה-excess הוא 2, שזה 2 שתקום שם. זה המושג של פריפלו. פריפלו זה משהו שמתאם את שלושת הדברים האלה. כמעט פלור חוץ מזה, ולפער הזה אני קורא את האקסס, זה הדברים הרגילים, ו-T רק נכנס, ו-S רק יוצא. אז הנה דוגמה, לא כתובים כאן הקיבולים, כתובה כאן רק הזרימה, ואתם רואים, פה יש לי צומת, זה פריפלו מה שאתם רואים כאן, למה זה פריפלו? כי בכל צומת נכנס יותר ממה שיוצא, אתה צריך לבדוק, 3 נכנס, 2 יוצא, האקסס הוא 1, הירוק הזה זה האקסס. נכנס 3, יוצא 3, זה צומת מאוזן. קרה כאן, נכנס לי 3 ועוד 1, יוצא 2, אז ה-X הוא 2. זה המושג של פריפלו. אוקיי, אז על האלגוריתם הזה, בכל רגע נתון יהיה דיסטנס לייבל, ויהיה בו איזשהו פריפלו, והוא ינסה להשתמש בדיסטנס לייבל כדי להפוך את הפריפלו לפלו. ואיזה שהוא הצליח, אז תכף נראה מה קורה. אני קורא לצמתים האלה, אלה שיש להם פוזיטיב, כשהם לא מוזנים, הספרות קוראת להם אקטיב, והצמתים האקטיביים, הצמתים שאני צריך לפעול אליהם, שאני צריך להוציא מהם זרימה כדי להגיע לפלור. וזה מה שאמרתי לכם, הפריפלור פוש, לא יודע, קוראים לו, יש לו הרבה שמות, הוא משתמש בפריפלור, זה בגלל שהוא מתחזק פריפלור, ותכף תראו שזה לא מושג הנכון. זה או שנקרא לו בפריפלו אלגוריתם, או שנקרא לו הפוש רילייבל אלגוריתם, כי הפעולה הבסיסית, תכף נראה שהוא עושה, זה פעולה שקוראים לה פוש רילייבל. אז הוא ינסה לדחוף זרימה החוצה, מהאקטיב ורטיסס לכיוון הסינק, תוך כדי זה שהוא ישתמש בדיסטנס פונקשן הזה. אז הנה אני אגדיר לכם כבר את האלגוריתם. אז אם אנחנו כבר יש לנו, מבחינת הגדרות האובייקטים יש לנו כל מה שאנחנו צריכים, אתם מבינים מה זה Distance Label, חוקי, אתם מבינים מה זה Preflow, ואני יכול להגדיר לכם את האלגוריתם. אז האלגוריתם מתחיל ככה, הוא צריך לתחל את ה-Distance Label שלו ואת ה-Preflow שלו, אז זה נורא פשוט, דבר ראשון שהוא עושה, הוא לוקח את S ודוחף כמה שהוא יכול לחוץ מ-S. זאת אומרת, בעצם מרווה את החתך הזה, את כל הקשתות שיוצאות מ-S, S מול כל השאר, רביעי. כן, יכול היה להזרים פה 3, יזרים פה 3, יכול היה להזרים פה 4, יזרים פה 4, מוציא 7 יחידות זרימה מ-S, וזהו, כל שעה קשתות הוא לא מזרים עליהן כרגע שום דבר,
זה סבבה של פריטפל, נכון? כי לכל צומת נכנס יותר ממה שיוצא, כן? הצמתים עם X זה השכנים של S. נכנסתי להם, לא צאתי להם עוד שום דבר. לא משכנע. הוא רוצה גם דיסטנס לייבר התחלתי, אז סבבה גם את זה אני בא לעשות, הוא יהיה מה שהוא יעשה, הוא יאפס את כל ה... T חייב להיות 0, S חייב להיות N, ואת כל השאר פשוט יאפס. אז שימו לב שזה חוקי. למה זה חוקי? הדבר היחידי שאני צריך להיות מודאג ממנו, כל הקשתות האלה, בין אם הוא רזידואליות או לא, הן הולכות מ-0 ל-0. 0, כן, הדיסטנס, אמרנו, דיסטנס לייבר חוקי, אתה יוצא ונכנס למישהו שהוא גדול ולכל יותר אחד. אז אם אתה יוצא מ-0, נכנס ל-0, אתה בסדר? הדבר היחידי שיכול להיות בעייתי זה הפער כאן בין 6 ל-0. אבל שימו לב שאחרי שעשיתי את מה שעשיתי עם הפריפלר שלי, הקשתות שיוצאות מ-S הן לא ברזידואל, הן רבויות. אי אפשר להזרים עליהן יותר זרימה. ההפוכות ברזידואל. זאת אומרת, אין שום קשת, אחרי שהתחלתי את הפריפלר למה שהתחלתי, אין לי ברזידואל שום קשת שיוצאת מ-S. מהשש הזה לא יצא שום דבר ל-0. אוקיי? אז לא, שיש לי קשת שנופלת 6 יחידות למטה, אלא יש לי קשתות הפוכות שהולכות מ-0, שש, וזה מותר לי. כן, מותר לי ללכת ליותר, אני אמרתי את זה הפוך קודם? כן, אני הרגשתי. עוד פעם, מה הדיסטנס לייבר צריך לקיים? D של V, קטן שווה מ-D של W, ועוד אחת. כן, אז מה זה אומר? זה אומר ש-W אסור לו להיות קטן, בקטן ביותר מאחד מ-V. אם אמרתי את זה הפוך, אז אני טעון תיקון, זה מאוד חשוב. זה יכול ללכת למעלה? תחשבו על ה-Distance Labels בתור המות, תכף גם הציורים שלי יהיו קרה, שאני אשים אני אחשוב על ה-Distance Labels בתור הגובה שאתה נמצא בו. T נמצא למטה, S נמצא למעלה, ואתה נמצא בגובה שלך, ב-Distance Labels שלך, והקשתות שיוצאות ממך, הרזידואליות, הולכות או למשהו יותר גדול, או רמה אחת למטה. אסור להם ליפול יותר למטה. אני מתנצל על זה מה שצריך קיים, ואנחנו בסדר כאן, כי הקשתות האלה עולות למעלה, הם בעצם, זה יהיה, בציורים שלי זה יהיה דיסטנס לייבל 0, כאן יהיה 0, כאן איפשהו יהיה N, תכף נראה שצמתים יכולים לעלות אפילו מעל N. לא אסרתי את זה, כי אמרתי S קבוע על N, T קבוע על 0, ואני רוצה את זה. אוקיי, וזה אומר שאתם מסתכלים על צומת כאן ברמה, לא יודע מה, איזושהי רמה 8, אז הקשתות הרזידואליות יכולות ללכת למעלה למשהו יותר גדול, זה בסדר, אין בעיה עם זה, W יכול להיות הרבה יותר גדול מ-V, זה יתקיים, אבל הם לא יכולים לעשות דבר כזה, זה אסור, כי אז זה לא מתקיים. סבבה? ניקיתי לכם את האישיון ההפוך מהראש. אוקיי, אז יש לנו התחול. יש עוד התחולים אפשריים, כן? יכולתי לעשות התחולים יותר יקרים, זה התחול המינימלי, שאני עושה אותו הכי בזול. אוקיי, ועכשיו עוד הגדרה אחת, מה זה קשת שהיא אדמיסיבל? קשת שהיא אדמיסיבל, הקשתות שאני אוהב, הרזידואליות שאני אוהב, זה בדיוק הקשתות האלה, אלה אין לי בכלל, אבל אני מאוד אוהב קשת שיורדת בדיוק רמה אחת למטה. אני לא רוצה את אלה שהולכות למעלה, כי זה כביכול אומר לי, הסינק, אתה לא בכיוון של הסינק. אבל את אלה שהולכות בדיוק אחד למטה, זה אלה שמקיימות D של V שווה ל-D של W ועוד אחד, זה בדיוק באחד גדול מזה, אלה קשתות שאני קורא להן אדמיסיבל, אלה קשתות שאני אוהב, בהן אני רוצה להשתמש כדי לדחוף זרימה. יש לי את המושג של אדמיסיבל ארקס. אז הנה האלגוריתם הג'ינרי, אנחנו לאט לאט נעדן אותו. אז מה שהוא עושה, העילה החיצונית שלו זה מה שכתוב כאן, כל עוד יש לך אקטיב נוד, אקטיב אתם זוכרים, זה צומת שנכנס אליו יותר ממה שיוצא, לא מאוזן, הוורודים האלה. כל עוד יש לך אחד כזה, תפוס אחד כזה, לא חשוב איזה, ותעשה לו פעולה שנקראת פוש רילייבל V, וזה העילה החיצונית, כל פעם אני תופס צומת ורוד, עושה לו פוש רילייבל, ומה זה הפוש רילייבל הזה? אז הפוש רילייבל הזה, זה הדבר הבא, פוש רילייבל של V, זה אם יש איזשהו אדמיסיבל ארק שיוצאת מ-V, כן, אתה תופס את ה-V הזה,
שהוא כרגע ורוד, יש לך איזה V, אתה מסתכל מה קורה מבחינת הוא נמצא באיזשהו distance label, באיזשהו גובה, ואתה מסתכל, אם יש לך קשת רזידואלית, admissible זה חייב להיות רזידואל, זה רזידואל שיורד רמה אחת למטה, אם יש לך רזידואלית שיורדת רמה אחת למטה, קח אותה ותדחוף עליה זרימה, כמה זרימה תדחוף עליה? כמה שאפשר, מה זה כמה שאפשר? אז יש לך שני לוצים, יש לך את הקפסיטי שלה, אתה לא רוצה לחרוג מזה, או הרזידואל קפסיטי שלה, כמה שעוד מותר לך עליה, ויש, אתה ורוד, למה בחרתי אותו? כי אם נכנס אליו יותר ממה שיוצא, אז אני לא, מותר לי לאזן אותו, אבל אני אסור לי להכניס אותו, הוא לא יכול להוציא יותר ממה שנכנס, כי אז אני אצא מהעולם של הפריסט וולב, ואני לא יודע מה לעשות. אז אם כרגע נגיד יש לו איזה אקסס של 2 והקפסיטי כאן 1, אז אני אזרים 1. אם יש לו אקסס של 2 והקפסיטי 3, אני אזרים 2, כן? הכי הרבה שאני אפשר, מאוד הוא שתי הילוצים האלה שאני לא רוצה שיצא ממנו יותר ממה שנכנס, ואני לא רוצה לחוב מהקפסיטי שלה, כשאתה רוצה להישאר עם פריפלו. אז זה מה שכתוב כאן, פיקר אדמיסיבל ארק, ותדחוף דלטה, כשהדלטה זה המינימום בין האקסס של V לרזידואל קפסיטי של הקשת שבחרת. אוקיי, אז אם יש קשת אדמיסיבל, אני אעשה את זה. האנס הזה הוא המצב שאין שום, ואיזה קשת, יש פה הרבה שרירותיות כרגע, פיק לא אמרתי לכם איך, לא משנה איך כרגע, שרירותי, ואיף דריז אדמיסיבל ארק, תעשה את זה, תבחר אדמיסיבל, אם יש כמה, תבחר איזה שאתה רוצה. מה קורה אם אין? כל הקשתות שיוצאות מ-V ברזידואל, לא יורדות רמה אחת למטה, זאת אומרת, הן הולכות לדברים באותה רמה או שעולות למעלה. אז אני לא רוצה לדחוף זרימה על הקשתות האלה, ומה שאני עושה, אני משנה את הדיסטנס לייבל של V. איך אני משנה את הדיסטנס לייבל של V? אני לוקח את ה-V הזה, אני מסתכל על כל הקשתות האלה, הרזידואליות שיוצאות ממנו, אז הן או יוצאות לדברים באותה רמה, או יוצאות לדברים ברמה אחת למעלה. אני מסתכל לאיפה הן הולכות, ורואה את המינימום דיסטנס לייבל שהן הולכות אליו, זה לפחות הדיסטנס לייבל של V. נכון? כי הן הולכות עוד דברים מאותה רמה, עוד דברים מרמה אחת למעלה. זאת אומרת, אם זאת הולך, אם אין המצב הוא כזה, אז מה יהיה המינימום הזה? הוא יהיה בדיוק הדיסטנס לייבל של V. נניח שזה נמצא, V נמצא ברמה 9, יש לו קשת שהולכת למישהו ברמה 10, ועוד קשת לאיזה W ברמה 9, אז המינימום מבין כל הקשתות הרזידואליות של הדיסטנס לייבל של הטארגט הוא 9. אתה מסתכל לאיפה הן הולכות, ואתה לוקח את הדיסטנס לייבל המינימלי מבין הטארגט שלהם, ואתה משנה ל-V את הדיסטנס לייבל להיות המספר הזה ועוד אחד, באחד גדול ממנו, במקרה הזה לאיפה הוא יעלה? 10. אז זה הפוש ב-Label. או שאני עושה פוש אם יש admissible arc שיצאת ממנו, או שאני אמין אני משנה לו את הדיסטנס לייב. זה הגורית, נורא פשוט. אם סיימתי, זה תמיד, כשאני אגיע פה תמיד אקטי. פעם בחרתי אקטי, בחרתי אקטי, אם אני פוש רלייבל תמיד אני עושה מישהו עם אקסס. אני עושה את הסיבוב הזה ואז אני יכול, אם הוא עדיין אקטי ואני יכול לעשות אותו פעם פוש רלייבל אותו אחד, אם הוא לא אקטי ואני צריך לבחור אקטיב אחר. אני תופס מישהו סגול, עושה לו פוש רלייבל, יכול להיות שהוא נשאר סגול, יכול להיות שלא הוקמת אותו. אז זה אליג'יבל לסיבוב הבא של הלוב. בואו נעשה דוגמה, רק לוודא שאתם מיושרים איתי על האלגוריתם, ואז ננסה להבין מה אפשר להגיד על האלגוריתם. אז זה הרשת שלי, אלה הקפסיטיז, וזה ההתחול, נכון? אמרנו, עכשיו תראו מה עשיתי, ההתחול זה אותה אורתוגרפיה מקודם, רק סידרתי אותו אחר. אמרנו שמתחילים את זה ככה שמרווים את כל הקשתות שיוצאות מ-S, אז הזרמתי 4 ו-2, אז שתי הקשתות האלה הרוויתי אותן, ודיסטנס לייבל אמרנו נותנים לכולם 0, חוץ מ-S שהוא N, ואמר, הבטחתי לכם שאני אשים אותם בדיוק בגובה של הדיסטנס לייבל, כדי שאני לא צריך לכתוב את הדיסטנס לייבל יד כל אחד, אז זה מה שקרה כאן. כולם ברמה 0 כרגע, וברמה 6, S, זה S, לא כתבתי כאן S, אבל זה, תזכרו שזה S וזה T, ומה שאני עוד לא כותב כאן במפורש, כדי שהציור יהיה קל לצרוך אותו, אני לא מצייר כאן את ה-residual network. מה שמצויר כאן זה הנטוורק עצמו והזרימה. אתם יכולים לבד לראות ביניכם את ה-residual. כשאתם רואים קשת
שזורם עליה משהו, תמיד ההפוכה היא ברזידואל, ושאתם רואים קשת ששתי המספרים האלה יותר ביותר, היא גם ברזידואל, כי אפשר לזרום עליה עוד. אז הרזידואל, אתם יכולים לעשות את התרגום ה... אז כרגע יש לי ברזידואל את כל הקשתות האלה, ואת השתי ההפוכות לקשתות האלה. אוקיי? זה התיכון, ועכשיו אנחנו נכנסים לראייה שהראיתי לכם, pick an active vertex, ותעשה push related. אז pick an active vertex, יש לי שתי אופציות, אני יכול לבחור את זה, אני יכול לבחור את זה. אז אני אבחר מישהו, נגיד את זה, וכל מה שאני עכשיו, מה זה push related? זה אם יש admissible arc, תדחוף, זה הוא מעלה, ואחרת עושה לו re-label, אין admissible arc, כי כל הקשתות שיוצאות ממנו יוצאות לדברים באותה, הרזידואליות, יוצאות כרגע לדברים שהם באותה רמה, או ברמה גדולה ממנו. אז אני חייב לעשות לו re-label, אז distance label שלו כרגע 0, למה אני אשנה את ה-distance label שלו? כן, אז אני אעלה אותו, אני מסתכל על הטארגט, יש לי טארגט ברמה 0, ויש לי טארגט 1 ברמה 6, אז הוא עולה לקטן מביניהם ועוד 1 לרמה 1. אז הוא יתאפס לכאן, ושום דבר אחר לא השתנה, רק השתנה לו ה-distance label. אני נראה שכל הציור זז, אבל הוא פשוט היה למעלה, ואיתו כל הקשתות שלו. ואני מדרגל עוד פעם בראייה, pick an active node, אז עוד פעם יש לי שתי אופציות, אני יכול לבחור אותו עוד פעם, אני יכול לבחור את זה. זה גם עשיתי, אני בחרתי אותו עוד פעם, ועכשיו יש קשתות admissible שיוצאות ממנו, יש שתיים. רזידואליות שיורדות רמה אחת למטה, אז אני יכול לבחור כל אחת מהן ולדחוף עליה זרימה. אז בוא נראה, אם אני בוחר את הראשונה, כמה זרימה אני אדחוף עליה. יש לו access של 4, נכנס אליו 4 יותר ממה שיוצא, והקפסיטי של ה-2, אז 2 זה המחסום. אני אזרים עליה 2, וה-access שלו ירד, כאשר הוא מוציא 2. אוקיי? אז נגמר הפוש מלאבל, עשינו פוש. ועכשיו עוד פעם, אני צריך לבחור מישהו, עוד פעם שני אליהם, עוד פעם אופציה, אני חושב שאני אבחר אותו עוד פעם, ועכשיו, על זאת תהיה, אני כבר לא יכול לעשות, אני כבר לא אדמיסיבל. זה T, אז T לא טרח, T ו-S הם כאילו מחוץ למשחק. T לא יכול להיות אקטיבי ו-S לא יכול להיות, אין יוצאי דופן, אז אני לא... אוקיי, כן, אני הורדתי את הטעות, שיראו לנו יותר מדי אינפורמציה בעיניים. אז אני בוחר אותו עוד פעם, אני חושב, אני עכשיו אעשה פוש על הקשת הזאתי, עוד פעם, הבוטלנק כרגע, זה שניים זהים, כן, אני לא יכול לזרים יותר משתיים, ואני יכול לזרים שתיים, אז אני אזרים כאן שתיים, אז שימו לב, הוא התרוקן, הוא מאוזן עכשיו, אז הוא לא אקטיבי יותר, זה נהיה אקטיבי, כי נכנס אליו שתיים עכשיו, הוא לא כמו T, הוא כן משחק במשחק, נכנס אליו שתיים, לא יוצא ממנו שום דבר, הוא בעודף של שתיים, ואני מתגלגל את פעם בלולה, אז עכשיו אני יכול לבחור כל אחד משני אלה, אז בחרתי את ההוא, ההוא יש קשתות רזידואליות שיוצאות ממנו, אבל הן יוצאות למעלה, זה זאתי וההפוכה של זאתי, לא יכול לעשות פוש על קשתות כאלה, הן לא אדמיסיבל, אז אני אעשה לו רילייבל, ולאיזה גובה הוא יעלה? הוא יעלה לגובה 2, כי המינימלי שממנו יוצאת קשת זה 1, הוא יעלה 1 למעלה, וככה זה יעלה, ועכשיו בחרתי אותו עוד פעם, ואני עושה פוש על הקשת הזאתי, ופוש של שתי יחידות, אז הוא נהיה מאוזן, זה נהיה אקטיבי, עכשיו שתי אלה הם אופציה. אז לקחתי את זה, ושימו לב, אני עושה רילייבל, למה אני עושה רילייבל? רילייבל אני עושה רק שאני לא יכול להוציא זרימה, ואני לא יכול להוציא זרימה, כי זאת היא לא רזידואלית, היא סתומה, וזאת היא לא רזידואלית, שני אלה הן כן, הפוכות כאן הן כן רזידואליות, אבל הן הולכות למעלה, אז אני לא יכול, אז אני עושה רילייבל, איפה הוא יעלה? 3, נכון? אחד מעל, יש שתי רזידואליות שיוצאות ממנו, וזאת שעולה לנמוך, עולה ל3, לכן הוא יעלה אחד מעל הנמוך מבין הטארגט. יעלה ל4, זו התמונה כרגע, עכשיו בחרתי את זה, זה כמובן לא יכול להוציא זרימה, כי הוא ברמה 0, והוא צריך לעשות רילייבל, איפה הוא עושה רילייבל? 1, נכון? זה, יש לו קשת רזידואלית שיוצאת לרמה 0, אז הוא יעלה ל1 יותר, ובחרתי עכשיו את זה, אז זה צריך לעשות פוש, כי זאת קשת אדמיסיבל, היא יורדת באחד. הפוש, כמה ידחוף? 2. ועכשיו אני צריך לבחור אחד משני אלה, בואו נראה מתי התעייפתי. כן, עוד פעם, הנה, יחידת זרימה אחת הגיעה ל-T עכשיו, ונוסף ל-2 האלה. אז בעצם מה אתם יכולים להגיד עכשיו? כי מבחינת מה שיכול להגיע ל-T, אתה לא יכול להגיע ל-T שום דבר, נכון? כי החתך, יש לי חתך רזוי, אבל אין לי זרימה. אז זה לא נגמר.
אתה צריך להמשיך, אבל הזרימה לא תגיע יותר לתי, אז מה יקרה עם כל הזרימה העודפת הזאת שמסתובבת מברש? איך היא תתרוקן? כן, אז מה צריך, כן, ואיפה היא צריכה לחזור? היא צריכה לחזור לס. היא רק הסבטי בסוף יכולים להיות לא מוזנים. אז מה שצריך לקרות עכשיו, הצמתים האלה צריכים להתחיל לעלות בדיסטנס לייבל, הם לא יכולים להזרים שום דבר לס, כל עוד הם לא, אין קשר לניסי בתוכס. הם צריכים לעלות מעליהם, בשביל שהזרימה תתחיל להתרוקן לתוכס. אז זה מה שיקרה, כי אני אתחיל לטפס לאט למעלה מעלה, זה, אני יודע, אני עשיתי את זה כל הדרך, זה הסרי, לא יבר עכשיו, ויעלה מעל זה, עכשיו תסתכלו, זאת קשת אדמיסיבל, זאת קשת רבויה, אז אם אני בוחר אותה פה, אני אעשה פוש כאן, מה זה אומר פוש כאן? זה להחזיר את יחידת זרימה לכאן. אז זה נראה ככה, כאילו, ועכשיו עוד פעם, זה, כדי להיפטר מהזרימה שלו, יצטרך לעלות, כן, יש כאן איזה מין כזה, זה נראה קצת תחינת מים, אפשר כאן באמת לייעל, אבל זה רק לייעל בקבועים, אז אני לא... כשמנמשים את הדבר הזה, בעצם מנסים, הרבה מהמנמשים, עכשיו מנסים לזהות את השלב הזה, שבו אתה מתחיל לטפס למעלה כדי להחזיר זרימה, ועושים דברים טיפה אחרים, אבל אסימפטוטית זה לא עושה שום דבר, אז בואו לא נסבך לנו את האלגוריתם. אז הוא עושה רילייבל, עלה לכאן, שנייה אחת, אני אפשר לגמור את הדוגמה, אני אתן לכם את ההפסקה, פוש. הוא יוריד כאן יחידת זרימה נוספת ויתרוקן, עכשיו שני אלה הם אקטיביים, אם אני אבחר את זה, הוא לא יכול להוציא זרימה לפה, זאת היא לא אדמיסיבל, הוא יצטרך להיות למעלה מעל הצומת הזה, ואז הוא יוריד חזרה אולי יחידת זרימה לצומת הזה, ותכף זה מתקדם. לא הגעתי לשלב הזה, אבל הם צריכים להיות למעלה מעל S כדי להחזיר את זה. בסדר, בואו נעשה הפסקה ונתחיל לנתח את הדבר הזה אחרי הפסקה. כן, אז פעולת הרילייבל, מה שהיא עשתה, היא לקחה את המינימום דיסטנס לייבל של טארגט, של קשת רזידואלית שיוצאת ממנו, והעלתה אותי אליו ועוד אחד, איכשהו לא הייתם מוטרדים מזה אז, אבל אולי זה קבוצה ריקה, אם זה קבוצה ריקה אז לא ממש הגדרתי עד הסוף מה אני עושה, נכון? בוא נחזור רגע. אופס, מה יש לזה עכשיו? כן, אז אם אתם חוזרים רגע לאלגוריתם, אופס, כאן. אז כאן אתם רואים, אני אומר, או שיש לי דמיסיבל רק ואז אני דוחף, או שאני מעלה את הדיסטנס לייבל לדבר הזה, לא לגמרי ברור שהדבר הזה תמיד מוגדר, אני לא יודע, לפעמים אולי זה יכול להיות קבוצה ריקה, שזה לא יכול להיות קבוצה ריקה. בעצם מה אני אשאל אתכם? אני אשאל אתכם האם, אם תופסים צומת אקטיבי כזה, האם תמיד יש לפחות קשת רזידואלית אחת שיוצאת ממנו? אם כן, אז האלגוריתם שלי מוגדר איתם, כתוב כאן תמיד מה לעשות. אגב, יש שאלה אם הוא נכון בכלל, או מה הוא עושה, אבל לפחות אני יכול להריץ אותו, כי אני לא דקה כאן עם איזה מינימום קבוצה ריקה. מה? אז למה זה נכון שאתם עושים להגיד למה זה נכון? למה זה נכון שתמיד ניצום את... אז תגיד, האינטואיציה נכונה, כי אני נכנס אליו יותר ממה שיוצא, אני נכנס אליו משהו, אז חייבת להיות... קשת שיוצאת ממנו, אפשר להוכיח אפילו משהו יותר חזק מזה, שאולי אני אצטרך אותו בהמשך, זה מה שכתוב כאן על השקף הזה, ראינו? כן. זה לא רק שיש קשת רזידואלית שיוצא ממנו, אלא מכל צומת אקטיבי, ברזידואל נטוורק יש מסלול שהולך כל הדרך עד הסורס. זה גם כן אינטואיטיבי, נכון? כי הגיע אליו זרימה מהסורס, אבל מאיפה הוא תגיע? אז הוא יכול להחזיר אותה, להוכיח את זה פורמלית אפשר די בקלות, תיקחו צומת כזה אקטיבי, זה הייתי צריך לטבע אותה בסגול, ותאספו את כל מה שאפשר להגיע אליו מהרזידואל נטוורק. תלכו ותעשו ברד פרסר ברזידואל נטוורק, תאספו את כל הריצ'ביליטי סט שלו, אני טוען ש-S חייב להיות כאן. כי אם S כאן, אז מה קרה כאן? אז אם אתם מסתכלים על... אוקיי, אז אם אתם מסתכלים, אם S לא נאסף, אז מה זה אומר? שיש לי כאן איזשהו חתך, שכל הקשתות שיוצאות ממנו הן רבויות, נכון? אני לא יכול
או קשתות שלא נכנסת אליו זרימה, נכון? כי אם היה נכנסת אליו זרימה, אז היה גם קשת שיוצאת החוצה, אז לא הייתי יכול להתעקע כאן עם הדבר. אז יש לי כאן קבוצה, אספתי קבוצה של קודקודים, אם יש לא נכנס לקבוצה הזאת, אז מה קרה? אספתי קבוצה של קודקודים, שמצד אחד לא נכנס אליה שום דבר, כי נתקעתי, אבל מצד שני, אם אתם סוכמים את האקססס של כל הצמתים כאן, לכל צמת אתם סוכמים למה שנכנס פחות מה שיוצא, אז אתם מקבלים גם כן בדיוק את מה שנכנס לתוך הקבוצה הזאת. אם כל צמת סוכם את האקסס שלו, אם אתם לוקחים את הקבוצה הזאת, אספתם מ-V את כל מה שאפשר להגיע אליה, ו-S נכנס בחוץ, ועכשיו לכל W כאן, אתם סוכמים על כל ה-W'ים, בוא נניח שאספתי איזה קבוצה A, אז על כל W ב-A, אני סוכם את האקסס שלו, אז בעצם לכל W ב-A אני סוכם את מה שנכנס, פחות מה שיוצא, שאני רואה את זה כאן, כן, אז כל הקשתות כאן נסכמות פעמיים, כבר עשינו ארגומנט מה הסוג הזה, פרט לקשתות שרוצות את החתך, נכון? זה, אז בדיוק אני מקבל, סכום האקסס כאן זה בדיוק הזרימה שחוצה את החתך, וזה חייב להיות גדול מאפס, למה? זה תמיד גדול שווה מאפס, וכאן יש לי צומת אחד שהוא ורוד, שזה גדול ממש מאפס. זה גדול מאפס כי E של V גדול מאפס. ולכל צומת אחר זה גדול שווה מאפס. אז סך הכל אני מקבל שנכנסת לכאן זרימה, אם נכנסת לכאן זרימה, זה הייתה חייבת להיות לפחות קשת רזידואלית אחת שיוצאת, נכון? זה סתירה. כן? אם נכנס, אם זה גדול מאפס, חייבת להיות קשת ב-R מ-A ל-A משלים, וזה סתירה, כי לא היינו צריכים להתעקע באיסוף הזה ב-A. אז זה הכללה פשוטה של מה שאתם אמרתם. זאת אומרת, ברור שדברים עם אקסס יוצאים עם קשתות, זה מקרה פרטי, תקחו רק את V. חייב לצאת ממנו, יש מסלול מכל צומת עם אקסס ל-S, אז יוצאת ממנו, כי יש לפחות אחת, ואז האלגוריתם שלי לפחות מזה נובע שהוא מוגדר איתם, אוקיי? עכשיו בואו נעשה עליו עוד כמה הבחנות שיגידו שלא רק הוא אז דבר ראשון שאמרנו, האלגוריתם מוגדר איתם. דבר שני שאני רוצה להגיד לכם על האלגוריתם הזה שגם בין קל לראות, זה לגבי הדיסטנס לייבל. אז אמרנו מה זה דיסטנס לייבל חוקי, T0, S, זה, ואסור לקשתות לרדת ביותר מאחד. הצומת, האלגוריתם הזה משנה את הדיסטנס לייבל, גם משנה את הרזידואל כל הזמן, וההבחנה הראשונה שאנחנו צריכים לעשות זה שכל הזמן הוא משמר את הדיסטנס לייבל חוקיים. אז בואו נראה למה זה נכון. אז זה בהתחלה חוקי, עכשיו בואו נראה שהאלגוריתם הזה עושה צעד והוא שומר על זה חוקי. יש לו צעדים משני סוגים, או פה הוא שומר רילייבל. אם הוא עושה רילייבל, אז אני טוען שמהגדרת הרילייבל ברור שזה חוקי, נכון? כי הוא מעלה אותי ללא יותר מאחד מעל הטארגט הכי נמוך שלי, אז לא יהיו קשתות שיפלו ביותר מאחד. אז הרילייבל בדפינישן, עשינו אותו ככה, לא הרמנו אותו יותר מדי, כדי שלא יהיה לנו הפרה לדיסטנס לייבל. דבר נוסף שאולי אני מוטרד ממנו זה בפוש. למה אני מוטרד? הפוש הרי לא משנה דיסטנס לייבל. אממה, הוא משנה את הרזידואל. עכשיו, החוקיות של הדיסטנס לייבל מוגדרת ביחס לרזידואל, נכון? כי לכל רזידואל אדג' צריך שיהיה תרד ביותר מאחד. אז אם אני משנה את הרזידואל, גם אם הדיסטנס לייבל לא זזים, יכול להיות שעכשיו יש לי הפרה. אז איך הרזידואל משתנה? אני תזכרו, אני תופס צומת V, ואני תופס צומת W שהדיסטנס לייבל שלו באחד פחות, אני דוחף רק הקשתות שהן אדמיסיבל. אם זה 8, אז זה חייב להיות 7, ורק אז אני אעשה כאן פוש, והפוש הזה יכניס לרזידואל, אולי לא, יכול להיות שכבר הייתה שם, את הקשת ההפוכה. זה השם, ככה משתנה לי הרזידואל. הוא יכול להיות שהוא עף מהרזידואל, אבל זה לא אכפת לי, כי לעוף מהרזידואל זה רק אומר פחות constraints על הדיסטנס לייבל. הדיסטנס לייבל מקבל constraint פר קשת ברזידואל. כן, אני מוטרד מזאת שזאת נכנסת, אבל אני לא באמת צריך להיות מוטרד, נכון? למה? כי היא הולכת למעלה. זה הכל בסדר.
אז ה-distance labels באינדוקציה טריוויאלית על הצעדים של האלגוריתמים נשאר כל הזמן חוקי. אוקיי? זה ברור? תכף אני אעבור לזה עוד פעם עם השקפים. אבל בוא נעשה עוד צעד מחשבתי אחד עם הדבר הזה. אז אם ה-distance label, ה-distance label הזה, יש איזה דבר אחד שקורה ברזידואל שבעצם לא אמרנו אותו, שהוא נובע מה-distance label שקבענו ומהחוקיות שלהם. מה לגבי, תסתכלו על המקור והבור ברזידואל. מה אתם יכולים להגיד עליהם? האם יכול להיות שברזידואל יש לי מסילה מ-S ל-T? תזכרו מה אמרנו, ה-distance labels הם lower bounds על המרחק ל-T. ה-distance label של S הוא N, וה-distance labels הם חוקיים, זאת אומרת הם lower bounds. אז N הוא בעצם lower bound על המרחק של S מ-T מ-residual, אבל המרחק בקשתות לא יכול להיות יותר גדול מ-N פחות אחת. אז מה זה אומר? אם N זה lower bound על המרחק, המרחק חייב להיות אינסוף, כי אם הוא לא סופי, הם חייבים להיות מנותקים. זאת אומרת, מעצם זה איך שהגדרנו את ה-distance label, והחוקיות שלהם נובע שכבר בהתחלה S מנותק מ-T, זה ברור, כי הבאנו את כל הקשתות שיוצאות מ-S, שבהתחלה יש לי נתק, זה ברור. אבל מהעובדה שאני משמר את ה-distance label זה להיות חוקי, יש לי כל הזמן נתק. אם אף פעם לא קורה לי שברזידואל יש מסילה מ-S ל-T. אז מה זה אומר? אם במקרה האלגוריתם הזה עוצר, איך האלגוריתם הזה עוצר? אם הוא עוצר, עוד לא אמרנו שהוא עוצר, אבל נגיד שהוא, אמרנו שהוא חוקי, הוא כל הזמן יכול להתקדם, תמיד יש לו מינימום מוגדר היטב, אמרנו שתמיד ה-distance labels יהיו חוקיים, אז יכולה יכול להתקדם, מתי הוא לא יכול להתקדם, שלא יהיו יותר active vertices. כשאם אין active vertices, אז ה-pre-flow הוא flow, כי יש conservation בכל מקום. אז, ומצד שני, ה-distance labels כל הזמן חוקיים, אז אם זה נגמר, אז יש לי flow ביד, עם distance labels חוקיים שאומרים מה? שברזידואל S מנותק מ-T. אז מה זה אומר? הפלואו מקסימלי. ונוכחנו. הפלואו מקסימלי, אם ורק אם ברזידואל יש network בין S ל-T, אחת ההבחנות הראשונות שעושים על מקסימום. אוקיי? אז מה אמרנו? אמרנו שהאלגוריתם הזה מנהל distance labels חוקיים, והנה הוא עוצר, הוא עוצר עם מקסימום פלואו. אנחנו לא בטוחים שהוא עוצר, אבל תכף נהיה בטוחים שהוא עוצר. אז בואו נסכם. אז זה קורלרי של הדבר הזה, there is an outgoing residual arc incident to every arctic vertices, ולכן תמיד אפשר לעשות push reliable כל עוד יש active vertices, זה אומר שהאלגוריתם מוגדר היטב, והנאום שלי לגבי המינימום הקבוצה הריקה לא קורה, ואז אמרנו distance label, כל הזמן רק גדרים, זה ברור מההגדרה, נכון? והם remain valid בגלל מה שאמרנו, זה גם כתוב כאן, by induction on the number of push and relabel operation, for relabel, this is clear by the definition of relabel, בגלל שמעלים אותו אחד מעל המינימום, לא יהיו קשתות שירדו יותר מצד אחד, רמה אחת למטה, ו-for push, אז אנחנו דוחפים על הקשת הזאת, היא יוצאת מהרזידואל אולי, זאת היא נכנסת, אבל הכל בסדר, כי כשאנחנו עושים את זה, זה גדול באחד מזה, אז היא נכנסת, היא בחר לכיוון ההפוך. אז זה החוקיות של ה-distance table, ועכשיו מהחוקיות של ה-distance table, ומכל מה שאמרנו עד עכשיו, הלמה הזאת נובעת, אם האלגוריתם הזה עוצר, אז ה-pre-flow הוא מקסימום flow. כן, הוא flow בגלל שאין active vertex, זה בגלל שעצרנו, וזה מקסימום בגלל שה-synchro הוא לא reachable מהסורס, בגלל החוקיות של ה-distance table. והעובדה שהם low bounds, הלמה הראשונה שלך. בסדר, אנחנו מיושרים עד כאן. אז כל מה שנותר לי להוכיח לכם זה שהוא עוצר, ועכשיו להתחיל למדוד בכמה זמן הוא רץ, אולי אנחנו בעצם נראה לא רק שהוא עוצר, אלא אנחנו עכשיו ננסה לראות כמה בדיוק פעולות הוא עושה. קצת קשה לראות בדיוק, אני מתאים כי אין לי מימוש קונקרטי, אמרתי את זה בצורה מאוד ג'נרית, תבחר רק ת-Vertex ותעשה push relabel, אבל בואו לפחות ננסה להשתלט על כמה פעולות push וכמה פעולות relabel הוא עושה, אחרי שנבין את זה, ננסה כבר לרדת רמה אחת מתחת ולתת מימוש ולראות בדיוק איך שולטים על הראנינג. אז מה הכי קל לעשות כאן? אולי היה רילייבל. כמה פעולות רילייבל, בוא נראה מה זה מתחיל. אז אוקיי, זה הדרך לחסום את מספר הרילייבלס. אז הדרך שלי לחסום את מספר הרילייבלס, קודם כל אני יודע ש-D רק גדל. עכשיו, ה-D האלה הם אינטג'רס. זה אורחים, כן, זה מספרים שלמים.
והטענה שלי שזה לא יכול לגדול ביותר משניהם פחות אחת. אמרנו כבר שזה יעלה מעלן, כן? לא לאס, אבל לאחרים, אבל זה לא יכול להיות יותר מדי מעלן. למה זה? זה כבר נובע עם משהו ככה, נכון? כי אמרנו שמכל צומת אקטיבי, מתי הדיסטנס לייבל גדל? דיסטנס לייבל גדל כשהצומת הוא אקטיבי, וכשצומת הוא אקטיבי אמרתי לכם, יש מסלול ממנו כל הדרך לאס. תמיד, זה הוכחנו לפני שנייה, זה ההכללה של, של העובדה שמכל אקטיב ורטקס יוצאת בכלל קשת רזיג'ואל. אז בואו נסתכל על המסלול שלו לאס, אז אנחנו יודעים כבר שהדיסטנס לייבל יורד בכל יותר אחד, כן, זה N, אז זה בכל יותר N פחות אחת, זה בכל יותר N פחות שתיים, אז זה בכל יותר N ועוד N פחות אחת. אף פעם לא יכול, ברגע שאני מגדיל אותו יש כזה מסילה, ובגלל שזה כל הזמן לא רבן, זה לא יכול לגדול יותר משניהם פחות אחת. אוקיי, אז אם הדיסטנס לייבל לא יכול לגדול יותר משניהם פחות אחת, וזה אינטג'רס, כל פעם שזה גדל, זה גדל בלפחות אחת, אז כמה, תחסמו לי את מספר הלייבלס? או שלהם בריבוע, כן. יש לנו N פחות שתיים קודקודים במשחק, חוץ מ-S ו-T, כל אחד יכול לגדול כזה מספר של פעמים, אולי פחות, אם הוא גודל בהרבה בבת אחת, הוא יגדל פחות, פחות פעמים. אז סך הכל, מספר הלייבלס הוא לא יותר מהדבר הזה, שזה הוא שלהם בריבוע. יותר מדי ריבר זה אלגוריתם הזה לא יעשה. לכל היותר שניים פחות אחת וכל קודקוד חוץ מהסוויטים, מזה זה נובע. שימו לב שאני לא רק שואט על מספר הריבר הזה, אני גם שואט על סכום ההגדלות, נכון? כל אחד גדל שניים פחות, עד שניים פחות אחת, סכום ההגדלות הוא גם אין בריבור. כן, זה אנחנו גם צריך את ההבחנה הזאת אחר כך. אז הרילייבלס תחת שליטה, בואו נעבור לפושים. כל מה שזה עושה זה רק פושים או רילייבלס. כמה פעמים אפשר לדחוף פה על קשת זרימה? אז עכשיו שעשות את זה, אני אחלק את הפושים, כל המשך הדיון באלגוריתם הזה, לשני סוגים. תגידו אתם מה שני הסוגים? ראיתם שני סוגים כבר באלגוריתם, ובדוגמה, אמרנו שהפוש הזה הוא מוגבל על ידי הכיבול של הקשת, ומוגבל על ידי האקסס שיש בהתחלה. אז אני לא בדיוק הולך לפרק לפי מי ניצח, אני הולך להגיד ככה. יש פוש שירווה את הקשת, ויש פוש שלא ירווה את הקשת. ככה אני הולך לספור אותם בנפרד. אלה שמרווים, ואלה שלא מרווים. אם האקסס הוא גדול מהקיבול, אני בטוח ירווה. אם האקסס קטן מהקיבול, אני בטוח לא ירווה. אם הם שווים, אני גם ירווה. אז אני קורא לפוש שמרווה עם המינימום הזה הוא שווה ל-residual capacity, אוקיי? ואני טוען שכאילו לא יכול להיות יותר מדי, כמה זה יותר מדי, סדר גודל של N כפול M, מספר קודקודים כפול מספר הקשתות. ובואו נבין את זה, למה זה נכון? בואו עזבו את זה, תנסו עכשיו לבד. זה הכל קל. זה הבחנות קלות כאלה, שאם אתם... לא אחרי שעה וחצי שאתם שומעים אותי, כנראה הייתם מסוגלים לבד. כמה פעמים אני יכול להרוות קשת VW? מה קורה אחרי שאני מרווה אותה? עכשיו, אוקיי, בשביל להרוות אותה, מה צריך להיות היחס בין ה-distance labels? זה צריך להיות, ואולי אני צריך להצמד לציור הזה, כן? זה צריך להיות אחד מתח. אוקיי? הרוויתי אותה, מה קרה לה? אף פעם הרזיג'ואל. נכון, בשביל להרוות אותה עוד פעם, היא תצטרך לחזור לרזיג'ואל. איך היא תחזור לרזיג'ואל? זרם. זרם צריך להזרים בהפוכה. איך נזרים בהפוכה? מה צריך לקרות בשביל שיוכל להזרים בהפוכה? זה צריך לעלות למעלה. אוקיי, אז היא חזרה לרזיג'ואל, עדיין לא זרמתי בה עוד פעם, לא הבאת אותה עוד פעם, אני עזרת אותה לזה. בשביל להרוות אותה עוד פעם, היא צריכה להפוך להיות אדמיניסטרטור, ואני צריך להזרים בה עוד פעם. מה צריך לקרות? אז W עלה לפה, זה אפשר לי להחזיר אותה, אבל עכשיו בשביל כן, זה יזרים בהפוכה, אז היא חזרה, כן, בוא נצייר אותה, לא יודע איך לצייר את זה, אבל זה היא, כאן דחפנו פעם אחת היא יצאה, וכאן היא חזרה. אבל היא חזרה עוד לא במצב שאני יכול לעבוד אותה עוד פעם, שזה יקרה, זה צריך לטפס מעליו. זאת אומרת, בין כל שני saturating pushes על אותה קשת, הדיסטנס לייבל של ה-V הזה צריך להיות בשתיים לפחות. אוקיי?
זה הבחנה, נכון? אז עכשיו כמה פעמים אני יכול לדחוף על הקשת המסכנה הזאת? הוא צריך להיות בשתיים ועוד פעם בשתיים, והוא לא יכול יותר לשניהם פחות אחת, אז זה רק N פעמים. אוקיי, זה N כפול M שכתוב שם, כפול 2 בגלל שיש גם את הקשתות ההפוכות. M אצלי סופר את המספר הקשתות בגרף המקורי, אמרנו שעל התחלה מוסיפים את כל ההפוכות, ויש פוש גם על הקשת וגם על הקשת ההפוכה, אז הכפלתי שם בשתיים, אוקיי? בואו נראה, אמרתי לכם את כל מה שצריך להגיד. אז before and after saturating push on VW, we must push from W ל-V כדי להחזיר אותה לרזיג'ואל, אז DW צריך לעלות בלפחות 2. כן, אז כאן אני לא הסתכלתי בכלל על V, הסתכלתי על W, וזה אותו דבר. כן, אם W עלה ב-2, אני יכול לחייב את הפוש הזה לעלייה של W, אני לא חייב לחייב אותו לעלייה של V, כמו שעשיתי כאן, זה לא משנה. אפשר לגרום לזה לקרות כזה מספר שפעמים, אני חושב שכן, אבל אין לי דוגמה שאני יכול לשלוט. לא יודע מבחינת, כן, אני חושב שצריך להיות אפשר, אני לא יודע אם אתה יכול להדק גם את החסם על הרילייבל וגם את הסאטורייטינג פושז, הכל בו זמנית עם אותה דוגמה, אז אני לא בטוח, אבל אם אתה מתמקד באחד מהם, אני די בטוח שתוכל לעשות. אוקיי, ומה נשאר לי זה המון סאטורייטינג. כאלה שלא ירבו את הקשת. אז זה כבר יותר בעייתי, נכון? אוקיי, אם אני לא רואה את הקשת, והיא אדמיסיבל, היא נשארת אדמיסיבל, אז אין לי כאן, אני לא יכול לחייב את זה ללייבלס שגדלים, אז אני נראה בבעיה, אני צריך קצת יותר אינסייט למה שהולך כאן, כדי לחסום אותם. אמרתי אולי תיבול, אבל אולי לעשות חייב את זה, כן, אז יש התקדמות מסוימת, נכון? כי מה קורה, אוקיי, מה שאתה אומר, האינטואיציה שלך היא נכונה, אתה אומר ככה, תשמע, אתה עושה כאן פוש עכשיו, הקשת לא, לא, אם היא לא מורווה, הצומת הזה מפסיק להיות סגול. זה התקדמות מסוימת, נכון שזה יכול להיות שהוא באותה שנייה הופך להיות סגול, אבל יש התקדמות מסוימת, נכון? כי מי שהפסיק להיות סגול, יש לו דיסטנס לייבל יותר גדול ממי שהפך להיות סגול. זה בדיוק מה שאני רוצה לתפוס, אז מה שאני אעשה, אני אקריץ איזושהי פונקציית פוטנציאל, שתרד מה היא תהיה, אתה כבר יכול לראות מה היא תהיה. למשל, סכום של ה-distance table של הסגולים. זה משהו שיורד באחד, לפחות באחד, יכול להיות שהוא יורד ביותר, כי אם זה היה סגול כבר קודם, אז אתה פשוט יכול להרוויח כאן הרבה. אבל המקרה הכי גרוע, זה מפסיק להיות סגול וזה נדלק, אבל גם אז אתה מרוויח אחד. אוקיי? אז עכשיו יש לי פונקציה שיורדת כל פעם שאני עושה מהם saturating push, אני צריך לחשוב כמה פעמים היא יכולה לגדול, אני מגדיל אותה כדי לדעת כמה כאלה יכולים להיות, נכון? אז בואו עכשיו אם נגדיל את הפונקציה הזאת, אתם איתי, בואו נתחבר לשקף, זה יהיה כתוב, זה הפונקציה, כן, אני רוצה להסתכל על הפונקציה של סכום ה-distance label של כל הסגולים, והטענה הראשונה שעשינו, תתעלמו לי למשנה המשפטים האחרונים כאן, זה הטענה הזאת, הפונקציה הזאת קטנה בלפחות אחד, כל פעם שמבצעים non-saturating push. זה ההבחנה שעשינו. זה כולם מסכימים? ועכשיו אני אנסה להבין מתי היא גדלה, כן, אז מתי היא יכולה לגדול, יש לי אורי לייבל או saturate, הפוש מהסוג השני. אז הפוש מהסוג השני יכול להגדיר אותה, נכון? אם אתם הולכים את VW, עושים פוש ומרווים את הקשת, או קשת אחרת, כן, UX, אתם לוקחים, עושים פה פוש מרווה. פוש מרווה זה סגול, כן, כי האחרת לא הייתי עושה את זה בכלל, אבל פוש מרווה יכול להשאיר אותו סגול, והוא בדרך כלל ישאיר אותו סגול, אלא אם כן היה פה תאי, ויכול להפוך את זה להיות סגול כשהוא לא היה קודם. אז זה גידול רציני בפונקציה, בכמה לכל היותר? כל דיסטנס לייבל הוא יכול יותר שניהם פחות אחת. אז יכול להיות שאני מגדיל אותו עכשיו בשניהם פחות אחת. אולי טיפה פחות, כי זה מעלה. סדר גודל שראינו יכול לגדול כרגע. אז הסאטורייטינג פוש מגדיל. בסדר גודל שראינו, אולי. אבל לא יותר מזה. ומה עם הרילייבל? הרילייבל בטוח מגדיל, נכון? הרילייבל פשוט מגדיל את אחד מהדיסטנס לייבל הזה.
נכון? בכמה שהוא העלה אותו, ככה הוא מגדיל את הפוטנציאל. אז בואו נחשוב עכשיו, סך הכל, הסכום ההגדלות שיכולות להיות בפונקציה הזאת. אז כל הדין ה-Label מגדיל אותו בכמה שהוא עשה ה-Label. ומה אמרנו? סכום ההגדלות של ה-Distance Labels לאורך כל ביצת האלגוריתם הוא חסום במה? הם בריבוע. אמרנו, כל Distance Label גדל מ-0 עד 2 פחות 1, סך הכל הגידולים בגלל ה-Relabels הם בריבוע. כל saturating push, שאמרתם לי כרגע שיכול להגדיל אותו בסדר גודל של n, אבל לפי רגע שלטנו על המספר של saturating push. זה n כפול n. אז סך הכל הם יכולים לגרום n כפול n כפול עוד n, כל אחד מהם יכול לגרום n גידולים. אז זה מה שכתוב כאן. הפונקציה הזאת גדולה בלכל יותר 2n פחות 1 על ידי saturating push, אז total increase בגלל saturating push זה 2n פחות 1 כפול 2nn, כי זה היה המספר שלהם, כל אחד עכשיו יכול להגדיל בדבר הזה, והרלייבלס מגדילים בלכל יותר 2n פחות 1, n פחות 2 פעם. אוקיי, אם אנחנו סוכמים את זה, זה n בריבוע, הגורם הזה הוא השולט כאן, סדר גודל של n בריבוע n, אז חסמתי את מספר ה-non-saturating pushes ב-n בריבוע n. אז עכשיו אנחנו כבר יודעים שהאלגוריתם הזה עוצר. הוא עוצר אחרי לכל יותר n בריבוע n, push relabel operations. Okay? ושהוא עוצר הוא נותן לנו maximum flow, אז יש לנו אלגוריתם נכון במקסימום flow, ונשאר לנו רק לממש אותו. האם אני יכול לממש אותו כשהוא ירוץ, לאור של n בריבוע m זמן, ברגע שאני אצליח לעשות את זה, אז השארתי קו עם האלגוריתם של דיניץ, לפחות במימוש הנאיבי שלו, נכון? זה היה n בריבוע m, נקודת ההתחלה שלנו, מסוף הקורס באלגוריתמים, הייתה אלגוריתם של דיניץ, ממומש בצורה נאיבית ב-n בריבוע m, ועכשיו כמעט יש לי עוד אחד כזה, שעובד בשיטה לגמרי אחרת. איך נממש את זה? אז מה אנחנו צריכים שנממש את זה? אני צריך למצוא active vertex, ואחר כך להחליט, אם אני עושה push or relabel, אם יש admissible arc שיוצאת ממנו, או אין admissible arc שיוצאת. מה אתם אומרים? מימוש נאיבי של הדבר הזה, כמה זמן אני יכול לעשות את זה? כי אני בעצם צריך להסתובב בלולאה הזאת, כן? איפה האלגוריתם? יש לנו את כל הדוגמה הזאת, נרוץ. איפה האלגוריתם שלנו? אני צריך לממש את זה. איך אני יכול לממש את הדבר הזה? זה הדבר הזה אפשר לממש, מה ירדה את הקלות, נכון? זה לא ממש צריך לסרוק את כל הקודקודים בשביל להחליט אם יש אחד סגול, אני יכול להחזיק בשימה של הסגולים, אז אני אמצא סגול בצ'יק צ'אק. זה טיפה יותר בעייתי, כי עכשיו יש לי סגול ביד ואני צריך להחליט אם יש איזה admissible arc שיוצאת ממנו, אז אם אני מתחיל לסרוק את כל הקשתות שיוצאות ממנו, אני כבר משלם, לא ברור, את הדרגה שלו, זה לא אולי אנשים, ואני רוצה, למרש את זה בהם בריבוע הם, אני צריך להצליח לממש סיבוב כאן בזמן קבוע. אז אני יכול עכשיו להתחיל לחשוב עכשיו כל מיני מבנה נתונים שיאפשרו למצוא את ה-admissible arc הזה מהר, אבל לא צריך, זה היופי. המימוש המינימלי ביותר של הדבר הזה זה המימוש הבא. כל מה שצריך לעשות, כל vertex מכיל רשימה של כל הקשתות שחלות איתו. אפילו הוא לא מבדיל, residual, admissible, נכנס, יוצא כל הקשתות, אוקיי? ויש לי בכל רגע, מצביע ל-current edge. יש לי איפשהו ברשימה הזאת, יש לי כאילו רגל בתוך הרשימה. תחשבו איזו רשימה מעגלית שאני צועד בתוכה, אוקיי? ואני ממש את האלגוריתם הזה באופן הבא. קודם כל אני אחזיק ליסט של active vertex, כמו שאמרנו, כשאני בא לחפש active vertex, אני לוקח את הראשון ברשימה, ומה שאני עושה עכשיו, אני מסתכל ב-current arc. אם ה-current arc היא residual ונופל ב-admissible, אני עושה עליה push, וסיימתי, זמן קבוע. אם ה-current arc היא לא admissible, אני מקדם את ה-current arc, ואני חוזר לעירייה. זאת אומרת, המימוש שלי לפעמים לא עושה שום דבר בעצם, הוא זז באיידל, הוא פשוט מקדם current arcs, אוקיי? מתי יקרה ה-relabel? ברגע שה-current edge הזה יגיע לסוף הרשימה, אם עברתי את כל הרשימה, אם עכשיו עשיתי, אם עכשיו אני כאן, כן, קידמתי מעבר לקשת האחרונה, ראיתי שהאחרונה היא לא admissible, קידמתי, עכשיו אני עושה רילייבל. אוקיי, זה המימוש, זה ה-current edge implementation של הדבר הזה. אז given an active node V, אני מסתכל
על ה-current edge, בוא נראה אם זה כתוב לי כאן או לא כתוב לי כאן. זה המימוש. If the current edge is admissible, push on it. וזהו, אתה לא משנה את ה-current edge, אתה נשאר שם, כי יכול להיות שזה נשאר admissible. אני רק מעדכן את ה-list of active vertices, כי אם עשיתי כאן push, זה אולי נהיה active, אני צריך לעשות, לצרף אותו לרשימת הסגולים שלי. ויכול להיות שזה מפסיק להיות active, אז אני מוציא אותם לרשימת הסגולים שלי, אני מעדכן את רשימת הסגולים, ולא עושה שום דבר. אחרת, אני פשוט מקדם את ה-current edge pointer לקשת הבאה, ואם אני בקשת האחרונה, כרגע ניסיתי לקדם, ראיתי שאני נופל מחוץ לרשימה, אז אני עושה relay ב-v, ואני מאתחל את ה-current edge לרקשת הראשונה. בהתחלה ה-current edge בכל הצמתים מותחה להיות הראשונה. אז זה המימוש שאני מציע, ודבר, עשיתי כאן טיפה שינוי, ואולי כבר דברים שאמרתי לא ברורים, כי בשביל שזה, זה שאני עושה כאן לפעמים שום דבר זה לא נורא. בסדר, לפעמים אני עושה סיבובים בלולאה, ובמקום לעשות פוש רגול אני פשוט מקבל את ה-current edge ולא עושה כלום. זה לא עושה לי נזק. השאלה אם אני, כשאני עושה הפוש רגול, כל מה שהוכחנו, התבסס על זה שעושים רגול, אין admissible arc שיוצאת ממנו, כן? או שיש לך admissible אתה דוחף, או שאתה עושה רגול. עכשיו פתאום אני עושה רגול שהגעתי לסוף הרשימה, אני צריך לוודא, כדי לראות שזה נופל תחת השבלונה הג'נרית שראית לכם, אני צריך לוודא שכשאני עושה את הרגול, אין לי admissible arc. ואז בעצם כל ההבדל בין זה לבין ההוא, זה שזה לפעמים תוכן כאילו על ריק. קדם את הקרנט. אבל זה יהיה חוקי, וכל מה שאמרנו יהיה נכון. אז אתם רואים למה זה נכון? שכשאני מגיע לסוף הרשימה הזאת, רילי בזה תקין לעשות, אין admissible arc שיוצא מביא? הוא שלא יציף, הוא שימא את הנער, אז אפשר להישאר בו. כן, אז בוא נגיד במדויק את מה שאתה אומר. אז אני רוצה להוכיח שזה הצומת שלי V, זה הקשתות האלה, ואני כרגע הגעתי לסוף הרשימה, ואני רוצה להוכיח שאף אחת מהקשתות הן לא אדמיס. אז בואו נסתכל על קשת אחת כזאת. באיזשהו שלב, בדרך כאן, היא הייתה הקרנט ארק, נכון? כשהיא הייתה הקרנט ארק, היא הייתה קרנט ארק והתקדמתי. זאת אומרת, היא הפסיקה באיזשהו שלב בעבר, בקטע הזמן הזה, בין הרילייבל הקודם ועד שהגעתי עכשיו לסוף, היא הפסיקה להיות הקרנט ארק. זאת אומרת, היא הפכה להיות, היא לא, הייתה לא אדמיסבל, נכון? כי אני מתקדם מעבר לקרנט ארק, רק אם היא לא אדמיסבל. כל עוד הקרנט ארק היא אדמיסבל, אני לא אתקדם. מה זה אומר שאתה לא אדמיסבל? זה או ש... אתה לא רזידואלי בכלל, או שאתה רזידואלי וה-D של W, אם זה W, אז יש שתי אפשרויות. כשהתקדמנו מעבר ל-VW, היא לא הייתה admissible, כלומר, או שהפסיקה להיות בער, אבל אם היא כן רזידואלית ולא אדמיסבל, אז אני יודע שה-D של W חייב להיות גדול או שווה מ-D של V, נכון? הוא לא יכול להיות שווה, זה לא יכול להיות שזה שווה ל-D של W ועוד אחד, לא יכול קטן. אין לי קטן ביותר מאחד בכלל. טוב, אז אם זה היה המצב אז, יש לי שני מקרים. היה לי רגע כאן, נניח שזה יתקיים אז, זמן אני יודע להגיד עכשיו, אם באיזשהו זמן בטיעון שלי על ה-adjacency list הזה, זה D של V היה קטן שווה מ-D של W, מה אני יודע כאן שקרה שבסוף, כן? לא, אנחנו יודעים שאנחנו לא עושים רילי ברצונות הזה עד שאנחנו מגיעים לעשות. זאת אומרת, הדין שלו בטוח לא השתנה. דאבלי אולי גדל, אבל זה עוד יותר טוב, זה עוד יותר גדול. אז אם זה היה המצב אז, אז ברור שזה היה המצב גם עכשיו. Okay, אז אם זה היה המצב, זה המצב גם
בסוף הרשימה, כי D של Z לא השתנה. מה אתם יכולים להגיד לי על המצב הזה? שכשהרוויתי אותה, יפה מהרזיג'ואל, שירה הייתה רזיג'ואל, בכלל התקדמת. יכול להיות שהיא לא הייתה פשוט רזיג'ואלית ופשוט זזתי קדימה. יכול להיות שכשהגעתי לסוף היא פתאום כן רזיג'ואלית. עוד פעם לא שמעתי? כן, ברור שאני מחליף כל הזמן צמתים. אני... ה-current edge, לכל צומת יש current edge, אבל כשאתה מסתובב בלולה ותופס active vertex ומסתכל, זה לא חייב להיות שאתה ממשיך כל הזמן עם אותו צומת. אתה יכול להחליף אותם כמו גרביים, כמו קוד. זאת אומרת, יכול להיות שאני הסתכלתי על W, חזרתי ל-V, הסתכלתי על W, חזרתי ל-V, וזה כל הזמן לאט לאט התקדם עד שהוא הגיע לסוף. אני יודע שהוא לא שינה את הלייבל שלו. ובגלל זה, זה יציר אותי כאן. עכשיו, יכול להיות שכאן איפשהו בדרך, אני כן עבדתי על W דווקא, ודחפתי כאן בכיוון ההפוך, וזאת פתאום נהייתה רזיג'ואל. כן, אחרי שעזבתי אותה, היא לא הייתה רזיג'ואלית, ובדרך לסוף, עבדתי עליו, החלפתי, עבדתי עליו, חזרתי אליו, כן, הייתי באיזשהו של הכל ודחפתי עליה קשת, מה שהכניס את זאת על הזיג'ואל. כן, אבל זה אומר שבאותו רגע שהיא נכנסה, זה היה גדול באחד מזה. וזה חייב להיות להמשיך להיות גם כאן, כי זה לא עולה עד שאני לא נגיע לכאן. אוקיי? אז כאילו, אז אם זה המצב, אז אם הפכה מאז לרזיג'ואלית, אז כשהפכה, טוב, ה-D של W היה שווה ל-D של V ועוד אחד, כלומר, וזה נכון גם עכשיו, כלומר, גם בסוף D של V קטן שווה מ-D של W, זאת אומרת היא לא admissible, זאת אומרת בשום מקרה, כשעזבת אותה היא לא הייתה admissible, היא לא יכולה לחזור ל-admissible לפני שאני עושה את ה-relabel הזה ל-V, ולכן המימוש הזה הוא בסדר, הוא כאילו תוכן לפעמים על ריק, אבל סך הכל, כל מה שאמרנו על המימוש הג'נרי הקודם, גם כשאני עושה את הטוויסט הזה, הכל נכון, עדיין יש לי M saturating pushes, M בריבוע, M non-saturating pushes, כל זה. עכשיו אתם יכולים, בעיה שנתתי לכם מימוש ממש קונקרטי, כן, יש רשימה, יש פוינטרים, אתם יודעים בדיוק מה עושים, אפשר לחשוב על ה-running time. אני טוען שה-running time עכשיו הוא גם כן N בריבוע M. אז בואו נחשוב על זה, כי יש לי עכשיו, מה שמדאיג אותי זה הדברים האלה שאני עובר ולא עושה פתאום כלום. אם תמיד הייתי עושה push או relabel ב-constant time, זה ברור. הסיבה שזה לא לגמרי ברור זה ה-no-ops האלה, ההתקדמויות האלה, שלא ספרתי אותן קודם באנליסט. אבל כמה פעמים, אוקיי, אז כל פעם שאני עושה push relabel ל-V, איזשהו צומת V, אז מה קורה? כמה זמן זה לוקח? זה לוקח constant time, ועוד, זה לוקח... כן, בואו נראה איך אני רוצה לעשות את זה. כן, זה מה שאמרנו. When we relabel V, there is no admissible arc V W, זה אומר שהרלבל רלבל תקיף. וכל מה שוכחתי לכם על הלוח, כתוב כאן גם על השקף, אני מדלג את זה. ועכשיו, ההבחנה הזאת היא, זה הזמן הכולל שאני מבלה ב-V. כל פעם אתם עושים צומת ועושים עליו את הפוש רלבל הזה, שאו שהוא מקדם את הקרנט ארק, או שהוא עושה פוש. ויוצא, או שהוא עושה רלבל ויוצא, אז בטוטל סטיים, הזמן הכולל שאני מבלה ב-V בין שני רלבלים של V, כן, מה זה בין שני רלבלים? עשיתם רלבל, עשיתם ריסט לקרנט ארק, עכשיו התקדמתם, עשיתם, כל פעם תפסתם אותו, או שעשיתם פוש וזה נשאר, או שקידמתם את הקרנט ארק, אז אני מסתכל על בין הפן, בין רלבל לרלבל בעצם, בין, כן? בין שני רלבלים של V, אז אני טוען שכל הזמן שבזבזתי על הפוש רלבלים האלה, זה הדרגה של V, הדלתא של V זה מספר הקשתות שיוצאות מ-V. כן, זה
זה הדרגה שלו, כי אני פשוט סורק את כל הקשתות שחלות איתו, בין שני מעברים כאלה, ועוד, אז זה לא, למה זה לא בדיוק זה? כי כל פעם שאני עושה פוש, אני נשאר במקום. אז זה ועוד מספר הפושים שעשיתי, כן? הלכת מהסוף, מההתחלה לסוף, אז סרקת את כל הקשתות, מה שלא יהיה, אפילו אם לא עשית שום פוש, ולפעמים נשארת במקום, אבל כשנשארת במקום עשית פוש. אז אתם מסכימים עם זה, נכון? אז בואו נסכם את זה על כל הקודקודים. אז אם אני מסכם את זה, את הדלטה V על כל הקודקודים, בואו נסכם, לפני שאני מסכם את זה על הקודקודים, זה על V בין שני רילייבלס. אם אני רוצה לסכם על V overall, לאורך כל הריצה, אז אתם יודעים, רילייבלס יכול יותר שניהם פחות אחת פעמים, אז את הדלטה הזה אני צריך לכפות בשניהם פחות אחת, ופה זה פשוט סכום הפושים שיוצאים מ-V. נכון? אם אני מסכם את זה על V, לאורך כל... בגלל שאנחנו עושים רילייבל ל-V לכל יותר שניהם פחות אחת פעמים, אז אם אני סוכם את ה-total work ב-V, זה N פעמים הדרגה, N פעמים אני אעשה סיבובים בגלל שניהם פחות אחת רילייבלס או whatever, וכל הפושים האלה פשוט מצטברים, אז זה כל הפושים לאורך כל הריצה, לא רק בסיבוב אחד שעשיתי שיוצאים מ-V. עכשיו תסכמו את זה על כל הקודקודים. עכשיו שאתם סוכמים את זה על כל הקודקודים, זה מסתכם לכל הפושים שהאלגוריתם הזה עשה בכלל. אנחנו יודעים כמה זה. זה N בריבוע N. ומה זה? סכום של N כפול דלטה V, סכום על כל ה-V, כאן זה, תוציאו את ה-N מחוץ לסוגריים, תסכמו את הדרגות על כל הקודקודים. מה זה סכום הדרגות? זה פעם ה-N. אז סך הכל אתם מקבלים NM פה, אז כל הסיבובים האלה לא עולים יותר מדי, זה שאני כאילו טוחן מים על ריק ומתקדם את הגר נדעת, זה זניח. מה שדומינט פה זה מספר הפושס. אז זהו, קיבלנו אלגוריתם, עכשיו יש לנו באמת אלגוריתם שרץ בהם בריבועים. עם מימוש מאוד מאוד פשוט. אין בפר סרט, שאני לא יודע, זה אפילו יותר פשוט לממש מהאלגוריתם של טיניץ, ובגלל זה הקבועים שלו בטח כלל יותר טובים מהקבועים של טיניץ של הממשים. עכשיו אנחנו ניקח את זה שני צעדים קדימה, ואנחנו נתווכח עם החסם הזה, אפשר לעשות כאן דברים הרבה יותר טובים, אנחנו נעשה את זה בשני צעדים. באלגוריתם של דיניץ בנקודה הזאת הכנסנו למשחק את הדיינמיק טריז. נכון, עברנו לפלואו צ'ארט הזה, הגדרנו את האבסק דאטה טייפ ומימשנו אותו, והחלפנו N בלוג N. מה שיפה כאן זה שאני יכול להתווכח עם החסם הזה, עוד בלי להקריץ מבנה נתונים יחסית מורכבים, לא נורא מורכבים, כמו הדיינמיק טריז, אני לא אוהב לקרוא להם מורכבים, כן, לא, אבל אני יכול בלי זה, לשפר את זה קצת, ובואו נעשה את זה, סתם בשביל הכיף. אז הנה הדרך שאני משפר את זה. אני משנה את המימוש בשתי צורות. דבר ראשון, הרשימה הזאת שקודם הייתה רשימה שירותית, בכלל לא אכפת לי איזה צומת סגול, בשביל בריבוע ה-M הזה, תבחרו את ה-Active Node באמת איך שאתם רוצים, לא ממש לא חשוב. בשביל לשפר את זה קצת, אני בדרך כלל, יש כמה דרכים לעשות את זה, ובדרך כלל צריך להקפיד כאן קצת יותר על הסדר שבו עושים את הדברים, אז מה שאנחנו נעשה, זה נתחזק את הרשימה הזאת ב-First In, First Out Queue. זאת אומרת, כשאתה נהיה סגול, אתה נכנס בסוף. וכשאני רוצה לעבוד על סגול, אני מוציא את הראשון. בסדר? זה גר זה יעבוד. אז אני מוציא ורטקס מההתחלה, עושה לו את הפוש רילייבל, ומחזיר אותו לסוף. כן, לא, אז זהו. אז זה השינוי השני שאני עושה, זה אני לא עושה רק קפיצה אחת, אני עושה דיסצ'ארג', זאת אומרת, אני אמשיך לעבוד על V. אמרתי, קודם לא היה חשוב לי, הייתי יכול לעשות צעד אחד, כמו שאתה אומר, לעבור לעבוד על קודקוד אחר, לחזור אחר כך על הקודקוד הזה, וכל מה שאמרתי היה נכון. פה אני לא רוצה. אני אשאר עם V, כל עוד הוא סגול. זאת אומרת, אני עושה כל עוד V אקטיב, ולא עשה רילייבל, כן? כל עוד הוא סגול, ולא עשה רילייבל, אז אני ממשיך ועושה פוש רילייבל מה-V הזה. זאת אומרת, אני מוציא מראש התור, סגול כזה, וממשיך לעשות פוש רילייבל עד שקורה אחד משני דברים. או שרוקנתי לו את האקסס, ואז הוא בכלל לא בתור, הוא יוצא מהמשחק כרגע, עד שמישהו אחר לא יכניס אותו חזרה, או שעשיתי לו רילייבל, ואז יכול להיות שהוא נשאר סגול, עשיתי לו רילייבל, אני עדיין, אני עוצר את הדיסצ'ארג' הזה, שם אותו בסוף התור, למרות שאני יכול להמשיך לעבוד עליו, זה לוקח אחד אחר. אוקיי, זה שני השינויים שאני עושה, זהו, חוץ מזה זה נשאר אותו דבר, אותו קרנט פייג', הכל אותו דבר.
אני בעצם מתערב טיפה בסדר שבו אני עושה את הדברים, זה הכל, וזה יספיק כדי לשבור את החסם. אז הנה איך שזה עובד, בואו נעשה את הדוגמה הקצרה הזאת ונצא להפסקה. אז יש לי את התור הזה, יש להם כאן שמות כדי שיהיה נוח, זה 1, 2, 3, 4, 5, 6, Z, תכף הם ייעלמו כדי שהם לא יציקו לנו בעיניים, זו אותה דוגמה מקודם, רק עם אימוש של התור הזה. אז אני מתחיל, יש לי שני אקטיבים, הם שניהם בתור, באיזשהו סדר שירותי, ועכשיו אני אקח את הראשון בתור, זה התחיית התור, זה סוף אותו. First in, first out ככה. אז E3 יצא, ואני אעשה עליו רילייבל, אז אמרנו, אם אני, דיסצ'ארג' זה עובד עליו ומוציא ממנו פושים עד שאי אפשר יותר, או שמוסיף להיות סגול, או שאני עושה רילייבל, כאן ישר אני אעשה רילייבל, כי אין לי שום אדמיסי בלאג שיוצאת ממנו, מבחינת המימון שאני בעצם עובר על הקשתות, רואה שמגיע לסוף, עושה רילייבל, והוא נשאר סגול, אז הוא נשאר בתור, אבל הוא נכנס לסוף התור. עכשיו אני מוציא את Z2, גם Z2 צריך לעשות רילייבל, הוא יעלה למעלה וישר ייכנס לסוף התור. עכשיו עוד פעם אני מוציא את Z3, כבר ראשון בתור, ועכשיו Z3 יכול, הוא יעשה את הפושים האלה, הפוש הזה ואת הפוש הזה, כי אני מתקדם בקשתות, אני אראה את הקשת הזאת, אני אעשה עליה פוש, אני לא אעזב אותו, כי הוא עדיין סגור, עדיין אקטיבי, לא עושה רלבל, אני אעשה את הפוש הזה, אני בעצם ירוקם אותו, והוא יצא מהתור, כי הוא פשוט הפסיק להיות אקטיבי. יכול להיות שלא ידעתי לסוף רשימת הקשתות שלו, אבל הוא יצא מהתור, יצא מהמשחק, Z4 נכנס, שימו לב. הוא נהיה סגור, כשמישהו נהיה סגור, הוא נכנס לסוף התור. עכשיו, Z2 יצא, Z2 גם כן, אני מתחיל, אני רואה את הפוש הזה שאני צריך לעשות, אז הוא יעשה את הפוש הזה, הוא יתרוקן, אז הוא יצא מהתור, הוא יכניס את Z3 חזרה לתור. עכשיו, Z4 יצא, Z4 צריך לעשות רילייבל, נכנס בסוף התור, וככה, זה ימשיך, ואנחנו נעשה את ההפסקה שלנו. אז ככה, אנחנו עוברים למימוש עם תור, כל פעם לוקחים לראש התור את הצומת האקטיבי, ועובדים עליו עד שהוא עושים עליו פוש רלייבל, פוש רלייבל, עד שהוא הראש שמפסיק להיות אקטיבי או שהוא עושה רלייבל, ואקטיבים חדשים נכנסים לסוף התור, ורלייבל מכניס אותו חזרה בסוף התור, אז אני רוצה להגדיר את המונח הזה של מעברים על התור, אז המעבר הראשון זה החלק של האלגוריתם, שהאלגוריתם מתחיל לרוץ בתור יש חבורה מסוימת של האיברים, המעבר הראשון ייגמר אחרי שהוא יעבוד על כל מי שהיה בתור בהתחלה. אוקיי? תכף אני אראה לכם את זה בדוגמה. יש קבוצה מסוימת של איברים אקטיביים בהתחלה, הם יהיו ראשונים בתור, האלגוריתם יתחיל ויעשה דיסצ'ארג' על כל אחד מהם, כשהוא עושה דיסצ'ארג' על אחד מהם, יכול להיות שהוא מכניס אחרים בסוף התור, או אותו לסוף התור, ואילו שהוא יגמור לעבוד על כל החבורה הזו שהייתה שם מלכתחילה, נגמר המעבר הראשון, באותו רגע אתם מסתכלים מי עכשיו נמצא בתוך התור, ועכשיו המעבר השני מתחיל, והוא יגמר שכל אלה שהיו שם בנקודת הסוף של המעבר הראשון, תגמור לעשות עליהם דיסצ'ארג'. ואז התחיל, ובואו נעשה לכם את זה עם דוגמה, אז המעבר ה-I זה until you finish discharging all vertices able to queue במעבר ה-I ועוד אחד, זה מוגדר רקורסיבי. יש את ההתחלתיים, המעבר הראשון נגמר והשני מתחיל שגמרת לעבוד על כל ההתחלתיים, המעבר השני ייגמר שתגמור לעבור על כל אלה שנכנסו במעבר הראשון, המעבר השלישי ייגמר שתגמור לעבור על כל אלה שנכנסו במעבר השני, כולה, הנה הדוגמה. אז אני שם פה...
כן, זה מה הבעיה, אני אתן את הדוגמה. שני אליהם בהתחלה בתור, אני שם פה את הקיר הזה, הקיר הזה יזוז עם התור, ברגע שהקיר הזה יגיע להתחלה, יגמר המעבר הראשון. כל מי שיכנס עכשיו, ייכנס מעבר לקיר. אומר, זה שלוש נחוסר את הרילייבל שלו, הוא ייכנס בסוף. הקיר זז, זה שתיים נחוסר את הרילייבל שלו, ועכשיו נגמר המעבר הראשון. כן? כל אלה זה אלה שנכנסו לתור במהלך המעבר הראשון, עכשיו אני כאילו לוקח את הקיר ונזיז אותו לסוף, וכשאני גמור לעבוד לקרוא, אני גמור המעבר השני. כן? זה שכתוב שם, end of pass one, עכשיו אתה תיקח את זה, עכשיו זה המעבר השני. אני עובד על Z3, מי זה Z3? זה, כן? הוא יעשה שני פושים ובסוף יעשה רילייבל, לא, הוא יעשה שני פושים ויהפוך להיות, יפסיק להיות סגול, יצא מהתור, הוא יכניס את זה לתוך התור, נכון? אז Z5 ייכנס לסוף התור, זה הפוש הראשון, לא קרה שום דבר, פוש השני יוציא אותו ויכניס את Z4, סליחה, זה Z4. עכשיו, אני עדיין במעבר השני, עובד על Z2, ועובד על Z2, כי Z2 נכנס במעבר הראשון, הולך ל-Z2, Z2 יעשה את הפוש הזה, וגם כן יהפוך להיות לבן, הוא יכניס חזרה את Z3 לכאן, כן, Z2 עכשיו יכניס את Z3 לכאן, ונגמר המעבר השני, אלה זה החבר'ה שהוכנסו לתור במהלך המעבר השני, המעבר השלישי יהיה הדיסצ'ארג' שלהם, הקיר הזה עכשיו יזוז לסוף, עכשיו מתחיל המעבר השלישי, נראה ל-Z4, מי זה Z4? זה, אז Z4 צריך לעשות רילייבל ישר, והוא יכנס לסוף התור, Z3, מה קורה עם Z3? אין לו עד מסבלה כשיוצאת ממנו, כן, אז הוא גם כן, סרלבייבל, להיכנס ישר לסוף התור, נגמר המעבר השלישי. אותם שניים בתור, אבל עכשיו זה כבר המעבר הרביעי, הקיר הזה יזוז לפה, עכשיו אני עובד על Z4, Z4 עושה פוש, מרוקן את האקסס שלו, זה פוש לא מרווה, מכניס את Z5. Z5 ייכנס כאן לסוף. Z3, מה איתו? מה הוא צריך לעשות? אז הקשת הרזיג'ואלית, זאת הרזיג'ואלית בכיוון ההפוך, הוא יורד רמה אחת מתחת, צריך לדחוף כאן זרימה, אז הוא ידחוף כאן שתי יחידות זרימה אחורה, הוא בעצם יהפוך להיות לבן, הוא יכניס את זה, יכניס את Z2. כן, זה כבר... אוקיי. אז קודם כל, כן, זה כבר אמרתי לכם, אנחנו לא עשינו שום דבר על החסם שכבר הוכחנו, כי זה סך הכל, שברתי חופש שהיה לי, ומה שאני בעצם יוכיח לכם, זה חסם, החסם הזה נובע רק מה-non-saturating pushes, אתם זוכרים? כל השאר היה בסדר גודל יותר נמוך, אני צריך להקטין את המספר שלהם, המימוש הזה אני טוען שמקטין את המספר של ה-non-saturating pushes. עכשיו למה? אז דבר ראשון אני רוצה שהגדלתי לכם את הפאסס הזה על התור, בואו ננסה להבין כמה מעברים כאלה יכולים להיות. כמה פעמים האלגוריתם, הגדרתי מה זה פאס, כמה פאסים במקסימום יכולים להיות לאלגוריתם. זה ההבחנה הראשונה, כן? כמה פאסים יכולים, יש בה הרבה טקסט, בואו נעשה את זה לאט לאט. אז מה אתם אומרים? המטרה שלי זה, בואו אני אכנע אותה, המטרה שלי להראות שלא יכולים להיות יותר מעין בריבוע פאסס כאלה, יחסית הרבה. אז אני כבר לא, אין בריבוע, יש לי חסם של אין בריבוע מספר רילייבלס, נכון? אז פאסס כאלה על התור, שבמהלכם היה רילייבל, אין לי בעיה, אין יותר מעין בריבוע כאלה, כי אין יותר מעין בריבוע רילייבלס. מה מטריד אותי? מטריד אותי שאני עושה מעבר שלם על התור, ולא קורה רילייבל. זאת אומרת, כל צומת סגול שהיה שם בתור בהתחלה, הפסיק להיות סגול, נכון? והכניס דברים אחרים לתור, אבל הוא עצמו יצא משם, אולי אחר כך מישהו אחר הכניס אותו, רק ככה קורה שיש מעבר שלם, שלא עושה שום רילי. אז עכשיו מה ההתקדמות? כי אני רוצה לחסום את כמה פעמים יכול לקרות עם מעברים כאלה. שאני אעבור לכל הצמתים הסגולים בהתחלת המעבר, ואף אחד מהם לא יעשה רילי. כולם ישחררו את כל האקסס שלהם למטה.
עכשיו, אבל אני צריך לחפש גודל שמתקדם, כמו שעשית קודם עם ה-non-saturating pushes, גודל שמתקדם בסיטואציה כזאת, שעוברים על כל הצמתים הסגולים, וכולם עושים רילייבל. ואז יש סט חדש של צמתים סגולים. אבל יש התקדמות, כן? הסט שהיה של הצמתים הסגולים במקור, הרי כל אחד שחרר את האקסס שלו לדברים יותר נמוכים ממנו. אז בדיוק שקודם, מדעתי את ההתקדמות על ידי סכום ה-D של V, של ה... גם כאן אני יכול להגיד את הסכום, אבל כאן אני יכול להגיד אפילו משהו צריך יותר חזק, אני יכול להסתכל על המקסימום. המקסימום דיסטנס לייבל של צומת סגול, אני טוען שהמקסימום הזה קטן בלפחות אחד, כשעושים סיבוב על כל הסגולים, ואף אחד לא עושה רילייבל. נכון? כי אף אחד לא עושה רילייבל, כל אחד נתן את האקסס שלו לנמוכים ממנו, שהם יהיו סגולים, הוא יפסיק להיות סגול. בפרט המקסימל יפסיק להיות סגול, ועכשיו מישהו, המקסימום יכול להיות רק באחד יותר קטן, אולי ביותר. כן, זה ברור? זאת אומרת, אם עשינו סיבוב על כל התור, על כל הסגולים, ולא אף אחד מהם לא עשה רילייבל, אז כל אחד נתן את האקסס שלו לצמתים שהם עם דיסטנס לייבל נמוך בלפחות אחד, אז הסגולים אחרי המעבר הזה, המקסימלי מביניהם הוא קטן בלפחות אחד ממי שהיה שם בתחם. אז במעבר, אז אני אסתכל על הפונקציה הזאת, זה מאוד דומה למה שעשיתי קודם. אסתכל על משהו טיפה, במקום על הסכום, מתקדם לי כאן המקסימום. כן, קודם מה שעשינו באנליזה הקודמת של ה-non-saturating pushes, אמרנו בואו נסתכל על הסכום של כולם, כל non-saturating push, אמרנו הקטין לי את הסכום באחד, עכשיו אני קצת מחזק את כל העניין הזה. אני מסתכל על המעברים האלה, ואני קודם כל טעם שכל מעבר כזה שלא עשה רילייבל, הקטין לי את הסכום, את המקסימום באחד. אז עכשיו השאלה, ואני רוצה לחסום את מספר המעברים האלה, אז אני צריך פה קודם, אני צריך לבדוק מתי זה גדל. כי אם זה לא יכול לגדל יותר מדי, אני מתחיל באפס, אז זה גם לא יכול לקטון יותר מדי. אז מי מגדיל את זה? המעברים האלה ש... שכן עושים רילייב. אבל בכמה זה יכול לגדול בכל המעברים שעושים רילייב? במעבר שעושה רילייבל, מגדיל את המקסימום, רואים שגדל המקסימום, אז זה בעצם גדל דיסטנס לייבל של צומת, בדרך למקסימום שיכול להגיע אליו, והשניים פחות אחת. אבל כבר אמרנו שהסכום כל הגידולים בדיסטנס לייבל של צמתים הוא n בריבוע. נכון? אז סך הכל כל הגידולים של הפונקציה הזאת היא במעברים שמגדילים אותה, שכן עושים, זה n בריבוע. אז אם זה גדל, אין בריבוע פעמים, זה לא יכול לקטון, מתחיל באפס, גדל בריבוע, לא יכול לקטון, הוא לא קטן אף פעם מתחת לאפס, אז הוא לא יכול לקטון יותר מאין בריבוע פעם. אז סך הכל אמרנו את הדבר הבא, אמרנו, בוא נעשה את זה עם השקף. אמרנו ככה, אם the algorithm does not relabel during a pass, then phi decreases by at least one, זה, כן, אם לא עשינו relabel במעבר, הפונקציה הזאת, בתחילת המעבר, בסוף המעבר, ההפרש, זה קטן לפחות אחד, וזה ההסבר, כן, each active node at the beginning of the pass move its access to a vertex with lower label. אז מעברים כאלה מקטינים את זה באחד, ורילייבל מגדיל את הפי הזה, אבל סך הכל הרילייבל זה יכולים, מגדיל את הפי הזה בדיוק ב-increase, ב-distance label, אז סך הכל ההגדלות, אז יש שתי הבחנות. עכשיו הלוגיקה היא כזאת. כן, זה כתוב כאן קצת מבולגן, אבל יש לי אין בריבוע מעברים שעושים רילייבל. כל מעבר כזה מגדיל את כל המעברים האלה ביחד, מגדילים את הפונקציה הזאת בכל יותר אין בריבוע, ולכן מעברים שלא עושים רילייבל יש לי גם כן אין בריבוע. אוקיי? זה סיכום של מה שאמרנו, אני לא אכתוב את זה על הלוח. סך הכל הסיכום של כל העניין הזה זה שיש לנו אין בריבוע פאסס, מכל הסוגים. אלה שעושים רילייבל זה ברור, ובשביל אלה שלא עושים רילייבל, הייתי צריך להגיד שמקטינים את הפונקציה הזאת, הפונקציה הזאת גדולה יכולה יותר אין בריבוע פעם. אז מה יצא לי מכל זה? אז מה, אני לא רוצה לחסום המעבר, מה אכפת לי מהמעברים האלה, אכפת לי מה-non-saturating pushes. ועכשיו אני יכול להגיד את הדבר הבא, תחשבו על צומת, ותחשבו כמה non-saturating pushes יכולים להיות על קשתות שיוצאות ממנו בפס אחד. נכון, ברגע שאתם עושים את ה-non-saturating push הזה, הצומת הזה יוצא מהתור.
הוא יחזור לתור, כשהוא יחזור לתור זה כבר יהיה במעבר הבא. אז בעצם כל קשת יכולה לקבל non-saturating pushes בפס פעם אחת. כי כשהיא מקבלת את זה, הצומת הזה יוצא מהתור ולא משתתף יותר בפס הזה. אז כמה non-saturating pushes יכולים להיות? אז אני צריך להגיד משהו יותר חזק מזה, האמת היא, אני אבדל אותך. זה לא קשת, זה צומת. תסתכלו על כל הקשתות שיוצאות מצומת. כולם ביחד יכולות לקבל non-saturating push אחד. גם שרמיניאן קיבלה את non-saturating push, הצומת הזה אף מהתור. צומת לא יכול להוציא יותר מ-non-saturating push אחד במהלך פס. על הקשתות שיוצאות מצומת. אוקיי? זה ברור? ברגע שהוא עושה את זה, הוא מפסיק להיות סגול, הוא יוצא מהתור, משתדל על זה. אז כמה non-saturating pushes יש לי במהלך פס אחד? כל צומת יכול להוציא אחד? אין כאלה. כמה פסים יש לנו? אין בריבוע. אז ירדנו לאין בשלישי. עם הגרף צפוף, סיפרנו בסדר גודל. אוקיי, אז יש לנו אין בריבוע passes, ו-in each pass we have at most one non-saturating push per vertex. זה מה שאמרנו. ורטקס ברגע שהוא עושה אחד כזה יוצא מהמשחק לפס הנוכחי. ולכן סך הכל אין בשלישית נונסטרואיד. עכשיו אפשר להתווכח עם זה עוד קצת ולכתוב כאן משהו קצת יותר עדין עם שיטה קצת אחרת. אפשר לכתוב פה אין בריבוע שורש אין, שאם הגרף דליל זה יותר טוב מזה, אני לא אעשה את זה, מספיק לנו עם זה, אני אחזור למבנה הנתונים. בשביל לרדת לסדר גודל של אין בריבוע או אין כפול אין, אני חייב שוב פעם את המבנה הנתונים. אנחנו נחזור לדיינמיק פריז שלנו, ועכשיו אנחנו נשתמש בהם כדי להאיץ את זה בצורה טיפ-טיפה אחרת. אוקיי, זה מה שאנחנו נעשה עכשיו. יש שאלות עד כאן? אוקיי. אז כרגיל אני רוצה, מה שאני אעשה, כמו שעשיתי בדיניץ, אני אחזיק קשתות רזידואליות בתוך המבנה נתונים הזה, הפעם אני אעשה את זה בצורה קצת שונה, אז יש לי... עוד פעם, יש לי, מה עשינו בדינית, אתם זוכרים? כל צומת זכר קשת רזידואלית שיוצאת ממנו בתוך המבנה נתונים, זה מה שיצא לי תייר הזה. הפעם כל צומת יזכור קשת אדמיסיבל, לא רק רזידואל, כי הרזידואל, אני לא על כל רזידואל אני מוכן בטכניקה הזאת להזריק. אני רוצה שתהיה אדמיסיבל, שתרד למטה. אז רק האדמיסיבל ייכנסו לי למבנה נתונים. אז אני אתחזק יער, של אדמיסיבל, ולא סתם אדמיסיבל, אדמיסיבל, אתם זוכרים את ה-current edge point. אז כל צומת ש... כל הצוותים יהיו ביער, כמו בדיניץ, חלקם יהיו פשוט סינגלטונים, וכל צומת יהיו יכול להיות על קשת אחת שיוצאת ממנו, בגלל זה יער, ואם יש לצומת קשת שיוצאת ממנו, היא גם אדמיסיבל והיא גם ה-current edge שלו. זה תהיה אינווריאנט, זה מה שכתוב. זה אינווריאנט הראשונה, לגבי מי יהיה בתוך הדיינמיק טריז, זה admissible current edges, אז זה כבר ברור, בערך שאני אמרתי admissible current edges, זה ברור שזה יכול להיות אחד בכל צומת. ודבר ראשון, ודבר שני, יש לי את העניין הזה עם הסגולים, האקטיביים האלה. אז האינווריאנט השנייה שלי, כן, זה להזכיר לכם מה זה admissible, אתם זוכרים, אז זה הפורסי admissible current edges, אינווריאנט השנייה שלי, זה שצומת אקטיבי הוא תמיד שורש. הסגולים הם שורשים, אין לי סגולים בתוך העצים. לא כל שורש הוא סגול, ולא כל, זה שני אינווריאנטות חד כיווניות, כן? לא כל אדמיסיבל קרנט אג'י בתוך היער, ולא כל סגול הוא שורש. כן, אבל לא כל שורש הוא סגול, סליחה. כן, אבל אם יש לך אקסס, אתה חייב להיות שורש, ואם הקשת ביער, היא חייבת להיות אדמיסיבל קרנט אג'י. זה אינווריאנטות שאני הולך לשמר. חוץ מזה אין שום דרישה קשיחה מהיער הזה, האלגוריתם ינהל אותו והוא ישמור כל הזמן שזה, שני הדברים האלה מתקיימים. אוקיי? ועכשיו הנה המימוש של דיניץ, של הפריפר אלגוריתם הזה, שישתמש במבנה נתונים, זה נראה כיבת אותו בבקבה שלנו, כל עוד יש לי צומת אקטיבי, אני תופס את הראשון בתור נגיד, כן, בשלב ראשון אני לא אצטרף אפילו שזה יהיה תור, זה יכול לחזור להיות רשימה. כן, בוא נניח רגע שזה נשאר תור, אז אני תפס את הראשון בתור ואני עושה לו את הדיסצ'ארג', זה נראה בדיוק כמו קודם. מה עשה הדיסצ'ארג' קודם? הדיסצ'ארג' קודם עשה, עבד עליו קודם, היה יכול לעשות פוש. עשה פוש, עד שהוא
עשה לו אורי לייבל או שהפסיק להיות אקטיבי, נכון? אז עכשיו זה טיפה שונה, הדיסצ'ארג' ממשיך לעבוד על V כל עוד V אקטיבי, עד כאן זה אותו דבר, כל עוד אתה אקטיבי ולא עשית אורי לייבל אני אמשיך לעבוד עליך, אני לא עבור לאחד אחר, אבל עכשיו במקום לעשות פוש רילייבל אני עושה משהו קצת אחר, אני הולך להשתמש במבנה נתונים כמו קודם, כדי לדחוף בעצם לעשות הרבה פושים במכה, ואני אעשה משהו שאני קורא לו כאן טרי פוש רילייבל, תכף אני אגיד לכם מה זה, כן, וחוץ מזה הכל אותו דבר, כן, אם הלולאה עוצרת בגלל שעושים רילייבל, אז מוסיפים את ויך חזרה לסוף התור, שולו, הדבר היחידי שהשתנה זה הדבר הזה, הדבר הזה הולך להשתמש במבנה נתונים, במבנה נתונים קיים את שני הווריאנטות שאמרתי לכם קודם, אז בואו נראה מה זה הדבר הזה, כן. לא, לא צריך את העבר. אני לא צריך את העבר. אני רק אשתמש בדיוק מה שאני עושה. אני צריך את הלינק, את הקאט, את האד קוסט, את המין קוסט. אוקיי, אז מה זה ה-discharge הזה? זה סתם סכמה, כן? יש לי את התור, מוצאים את הראשון בתור, עושים לו דיסצ'ארג', הדיסצ'ארג' עושה טרי פוש רילייבל בלולאה על הצומת הזה, עד שהוא עושה רילייבל או שהוא מפסיק להיות אקטיב. מה זה? אז יש את היער הזה, יש את ה-V שאני עושה לו דיסצ'ארג', שהוצאתי אותו מהתור, הוא אקטיבי, אז הוא שורש, הוא אחד מהעצים ביער. שורש זה אומר שה-current edge שלו, גם אם היא admissible, היא לא ביער. הוא שורש. אמרתי, לא כל ה-admissible current edges נמצאות ביער. אז מה שאני עושה, אני מסתכל על ה-current edge שלו, עכשיו יש לי שני מקרים, או שהיא admissible או שהיא לא admissible. אם היא admissible, זה ה-current edge שלו. אני מסתכל עליה, היא הולכת לאיזשהו מקום אחר כאן, כי היא הולכת בהכרח לעץ אחר. למה היא הולכת לעץ אחר? אתה מסתכל, טוב. שים לב, קשת שם, אני מסתכל, כן, כרגע יש לי יער, ככה זה יהיה את המזיין, זה היה נתג'ן חיימת. אני מסתכל על admissible current edge, זה לא שם אני טוען שהיא לא יכולה ללכת למישהו בית שלו. זה צריך לבואו, למה? כן, זה DV שווה DW ועוד אחד, זה יורד, כן, בדיוק, זה הציק, יורד למטה, לא יכול לסגור מעגלים כאן עם admissible edge. אוקיי, אז היא הולכת לאיזה מישהו בעץ אחר. אז מה אני יכול לעשות? זה לא, אני יכול להכניס את הלייר. יכול לחבר את שני העצים האלה, לעשות לינק. תתלה את זה, זה שורש, על ה-W, תכניס את הקשת הזאת ליער, עם ה-residual capacity שיש לה, היער שלך גדל, התקדמת. אוקיי? אז דבר ראשון שאני אעשה, E-admissible, יש כאן שתי מקרים עכשיו, K-Sign מוסתר כאן על הזום הזה, אם V-W-admissible אני עושה את מה שכתוב כאן, אם היא לא admissible זה יהיה בשקף הבא. אז אם אני רואה שהיא admissible, דבר ראשון אני עושה לינק, אני תולה את V-W, ואז זה הקוסט של הקשת, זה כמו בדיוק, זה ה-residual capacity שלי. עכשיו תראו, אני צריך, זה לא מעניין את הסכמה שלי, הסכמה שלי תופסת ואתה צריכה לעשות פושים רילייבל, זה מה שאני יודע לעשות, זה מה שאני יודע לחייב. כן? אז מה המשמעות של לעשות כאן? כן, בעצם מה שהייתי עושה במימוש הרגיל, הייתי ישר עושה פוש. ואז זה היה אולי אני אעשה גול, ואז הוא היה עושה עוד פוש. כי כל אלה הם admissible, כן? אז ברגע שיש לך access, הפוש, זה חוקי לעשות את הפושים האלה. ואני רוצה לעשות את כולם בבת אחת, כי דרך המבנה נתונים. אז אני עושה את כולם, איך אני עושה את כולם בבת אחת? אני עושה את הלינק הזה, עכשיו זה עץ אחד גדול, אני עושה את הפאנדמין הזה, תמצא לי את המינימום residual capacity, אני יודע שכאן בדרך בתוך העץ הזה אין לי עוד סגולים, למה אין לי עוד סגולים? בואו נעשה, כן, רק ערוץ, כן, בואו נעשה את המציור שיהיה לי נוח קשקש שלה. אז מה יש לנו כאן? יש לנו כאן דבי, שהוא שורש, יש לנו את ה-current edge שלו, שמובילה לאיזה צומת W, וכאן מ-W יש לנו אולי מסלול ארוך, שהולך לשורש של העץ שבו נמצא W. שהוא יכול להיות גם סגול, לא חייב להיות.
אז אני עושה את הלינק הזה, עכשיו כל העסק הזה זה עץ אחד גדול, ועכשיו בעצם אני יעשה, כאילו את הפושים שהייתי עושה, הייתי עושה, זה אקטיבי, כן? זה מה שנקרא אדום בשביל האקטיבים האלה. זה אני יודע שהוא אקטיבי, יש לו אקסס, אלגוריתם הרגיל היה יכול לעשות את הפוש הזה, זה היה נהיה אדום, אחר כך היה לעשות את הפוש הזה, את הפוש, אני הולך לעשות את כולם במכה דרך המבנה הנתונים. אז איך אני עושה את זה דרך המבנה הנתונים? אני שואל את המבנה הנתונים, תגיד לי כמה, מה המינימום, residual capacity על כל הדרך הזאת, זה הפיינמין הזה כאן עושה. פיינמין ב-V יביא לי כאן איזשהו צומת, כן, זה עוד פעם, אני משתמש ב-V פעמיים, הוא יחזיר לי כאן איזשהו צומת, אני אעשה פיינמין על הצומת הזה, אני אקבל כאן איזשהו צומת, אני יודע, U, ככה שהקשת הזאת, יש לה את ה-residual capacity המינימלי. לא יודע, בואו נניח שפה יש אקסס 5, ופה הוא אומר לי, תשמע, יש לך 2, 2 זה הכי קטן שיש לך למצוא את זה. אז עכשיו, כאילו אני עושה סיבוב, מה הפושים האלה היו עושים? אם היו מתחילים לדחוף כאן כמה שהם יכולים, הם לא היו עושים בדיוק את מה שעשיתי, אבל מה שאני הולך לעשות כרגע, אני הולך לדחוף 2 על כל הדרך עד לכאן, אני יודע שאני יכול. יכולתי לעשות איזו סימולציה על ידי פושים, אני עושה את זה בבת אחת. אם זה היה 5, וזה היה 2, אז אני לא יכול לדחוף יותר מ-2, כי אין לי. זה הייתי דוחף 2. אז הפיינמין הזה מגלה לי את הבוטלנק, ואז אני מסתכל מה יותר קטן, הבוטלנק או האקסס, ואני דוחף את המינימלי מביניהם. כן, הבוטלנק נגד האקסס, והדחיפה הזאת היא משמעותה כאילו זה הרבה פושים במכה אחת, זאת אומרת, ככה הם צריכים לחשוב. אתה לא רוצה לחדש את הערוץ של דוד אולי, שלא עובד ככה לעשות פוש על המינימלי. לא, אני עובד את זה צעד אחד צעד. זה יקרה, אבל באיזשהו שאלה, כי כרגע אין לי, אני לא, זה לא כבר לא משהו שצריך להגיע מ-S ל-T, זה איכשהו יותר לוס כזה, כל האלגוריתם. לא ברור. כל מה שאני רוצה זה לעשות פחות non-saturating pushes בקום. יכול להיות, בוא נצא לרגע לזה. אחרי שעשיתי את הדבר הזה, אז מה קרה? מה יכול להיות שהמצב? עכשיו, תלוי מה הזרמתי, נכון? אם הזרמתי את ה... אם זה היה יותר קטן, אז בעצם שלחתי את כל הסגול הזה, את כל האקסס בסגול הזה, רוקנתי אותו, שלחתי את כל האקסס לכאן, זה הפך להיות סגול אם הוא היה סגול קודם, והכל בסדר, נכון? האינווריאנטות שלי סבבה, אין לי... כל הקשתות שלי הן אדמיסיבל, זאת שהכנסתי ליער היא אדמיסיבל, אלה הם אדמיסיבל, נשארו אדמיסיבל, שיניתי דיסטנס לייבלס, סגולים יש לי רק בשורשים, ואני מסודר. נכון, לא צריך לעשות כלום. מה יכול להיות שדווקא לא הזרמתי את כל האקסס? תראו, יכול להיות שפה, בוא נחזור רגע למצב השני, זה המצב הקל, שאני שולח שתיים כל הדרך, וגמרתי בסיפור, והמצב שזה יותר גדול מזה, אז אני לא יכול לשלוח 5, אני שולח רק 2. כן? אז זה נהיה סגול, הוא קיבל אקסס, אם הוא לא היה סגול קודם, אבל עכשיו יש לי בעיות עם האינווריאנטות שלי. נכון? יש לי כמה בעיות. יש לי בתוך היה הקשת שהיא לא אדמיסיבל, כי אדמיסיבל חייב להיות רזיג'ואל, וסתמתי אותה, זה לא רזיג'ואל יותר. ויש לי צומת סגול בתוך העץ. כי לא מוקמתי אותו, נשאר סגול. אבל אני צריך לתקן את האינווריאנטות שלי. וזה מה שאני עושה כאן. אני שואל מי המינימום, אחרי שאני עושה את ההזרמה הזאת, אני שואל מי המינימום על המסילה, ואם אומר לי שהמינימום הוא אפס, אז אני יודע שבעצם סתמתי את הבוטלנק, אולי לא רוקמתי את האקסס, אז אני עושה קאט. אתם זוכרים קאט? קאט מנתק, אז ברגע שזה המצב, אז הזרמנו, זה המצב לפני ההזרמה, הזרמנו 2, זה נהיה סגול, זה הקטנו אותו ל-3, כאן זה ירד ל-0, עכשיו אני עושה פה, המין קוסט מגלה לי אותו, כן? אני עשיתי את הפיינמין, אני ידעתי אותו בעצם פה, כן? פה אני מגלה אותו חזרה, כן? זה, אפשר לכתוב את זה אחרת.
אני עשיתי את הקאט, חתכתי אותו, כל זה עכשיו נהיה עץ אחד, זה הלך, כל החתיכה הזאת מכאן ואילך. היא עץ, העץ הזה תקין, כן, אדמיסיבו, כולו אדמיסיבו, השורש, סבור, וזה נהיה שורש בעצם, החבר הזה. הוא לא סגול, אבל הוא שורש. ואני עדיין בבעיה. יכול להיות שיש פה עוד שיטות שהבאתי, כי אמרנו, זה לא חייב להיות שיש שתיים יחיד, אז נכון שקיבלתי את הכי קרובה לשורש, כי זו הסמנטיקה שנתנו לדיינמיקטיז, אבל יכול להיות שהיה פה עוד איזה שתיים, אני יודע כאן, שהוא גם כן יהיה אפס, גם אותו אני צריך להוציא, אז בגלל זה הדבר הזה בלופ. והלופ הפנימי מנקה את כל האפסים, אם יש יותר מאחד. אז אם יש לי יותר מאחד, הלופ הפנימי הזה יסתובב עוד פעם ויוציא גם את הקשת הזאת. אחרי שהלופ הפנימי גמר לעבוד, אז במקרה של הדוגמה הזאת, אז בעצם אני התפרקתי כאן לעץ אחד, עץ שני, זה כבר העץ השלישי, W הוא כרגע שורש, ואני עדיין לא מרוצה, כי יש לי סגול בתוך העץ הזה. לא יכול לעצור, האינווריאנטות שלי לא השתקמו. אז בגלל זה גם כל העסק הזה נמצא כאן בלופ. כי אם עדיין יש לי access ב-V, אני לא יכול לשחרר, כן, מה שאני עושה, אני פשוט... שוב פעם חוזר על התהליך, בעצם אני עכשיו נמצא את השורש של V או מישהו אחר, אני נמצא את המינימום, ובמקרה הקונקרטי הזה, מה שיקרה עכשיו, V יזרים ל-W עוד זרימה. איך זה ייגמר? זה ייגמר, אז עכשיו אתה מזרים זרימה על מסירה יותר קצרה, אולי עוד פעם מרווה, עוד פעם מנקה את הקשתות, וככה זה הולך ומתקצר, כל פעם אתה מזרים, יוצר שורש חדש ומנקה, זה ייגמר באחד משתי צורות, או שהוא יתרוקן בסוף, האי של V הזה יהפוך להיות אפס, או ש-V יהפוך להיות שורש חזרה. זאת אומרת, באיזשהו שלב, אני ארווה את הקשת שכרגע הכנסתי, האדמיסיבל הזאת, אני אחתוך כאן, כן, כל העסק הזה התחיל בלינק, יכול להיות שהוא יסתיים בחיתוך של אותו לינק, אם הרוויתי את הלינק הזה. בסדר? אז זה ברור ה... אני בדיוק מזה מנסה להימנע, כן, כי המסלול הזה יכול להיות ארוך נורא, והדיינמיק טריז, יש להם את הסגולה הזאת שמאפשרים לעבור למסלולים כאלה בזמן עוברית. כל פיינמיד כזה ייקח לוג אין זמן, כל עד קוסט, מין קוסט, כל הדברים, כל הפעולות הכחולות האלה, שבדינץ משום מה הייתי רושם אותם כירוקות, הם יתבצעו בלוג אין זמן, אפילו עם המסלולים ארוכים, אם אתה תעשה את זה בצורה אקספליסית, אתה לא תרוויח שום דבר. אז זה ברור, מה עושים כשהיא אדמיסיבל? אז אני אתקדם, ואני אראה לכם מה עושים כשהיא לא אדמיסיבל. הכל התחיל בזה שתפסתי צומת אקטיבי, הסתכלתי על הקרנט אד שלו, אם הייתה אדמיסיבל, חיבה אותי, התחלתי להזרים, ניקיתי, זרמתי, ניקיתי, עד שהיה להתפרק לי לחתיכות נכונות. אם בכלל לא הייתה אדמיסיבל מלכתחילה, מה אני צריך לעשות? אני צריך לקדם את הקרנט אד, כמו שעשיתי קודם. אז זה אומר מה שאני אעשה, אז אם VW לא אדמיסיבל, אם היא לא הקשת האחרונה, ואם היא לא אדמיסיבל, אם היא לא הקשת האחרונה אני מקדם אותה, ואם הקשת האחרונה אני עושה לי לייבל, כמו קודם, מעלה אותו למינימלי מבין הטארגטס ועוד אחד, רק שעכשיו, ברגע שעשיתי לי לייבל, אני צריך לעשות עוד דברים, נכון? כי מה הלייבל הזה עושה? הוא גורם להקשתות האלה להפסיק להיות אדמיסיבל. הוא היה למעלה. אז עכשיו הן לא יורדות באחד. כולם נהיות לא אדמיסיבל. אם הוא היה 8, הוא עכשיו מטפס לי לפחות 9, ואז בעצם כל הקשתות האלה לא יכולות להיות ביער. אז אני חותך אותם אחת אחרי השנייה. יאללה, כל הקשתות, אני, אם VW הוא ה-last edge, אני עושה רילייבל, ואני מבצע את הקאטים האלה לכל child U, כל U כזה שהוא child של V ביער. ואז היער שלי חוזר לקרנט האינווריאנט. אוקיי, אז אני חושב שאנחנו מבינים את המימוש. כן, מחברים את זה עם הדיינמיקטריז שראיתם קודם, אותם דיינמיקטריז, וזהו, זה רק. עכשיו כמה זמן זה לוקח.
אז מה, מה, מה אני יכול, איך עשינו את הניתוח שבינית שכנסנו את הדיינמיק טריז? התחלנו לבדוק כמה פעולות אני עושה לדיינמיק טריז, נכון? כי הדיינמיק טריז עכשיו הם משהו שנותן לי לעשות פעולות למסלולים ארוכים בזמן לוגריתמי. בואו נראה רגע איך אני רוצה, טוב, אז ההבחנה כאן שצריך לעשות זה איך, איך זה מתחיל כאן? אני מבצע לינק, אחר כך אני מבצע מספר קבוע, אני מבצע את הפיינמין, את ה-head cost הזה, עוד פיינמין וקאט. נכון? ברגע שאני אעשה עוד סיבוב בעירייה הזאת, יהיה עוד קאט. ברגע שאני אעשה עוד סיבוב בעירייה הזאת, גם יהיה עוד קאט. זאת אומרת, בין כל, יש את הלינק ההתחלתי, אם אתם כותבים את הסקריפט של הפקודות של הדיינמיק שזה מבצע. אז זה מתחיל בלינק, ואז זה מבצע פיינמין ועוד פיינמין ו-head cost וקאט. אולי עוד פעם, בין כל שני פעולות, שתי פעולות קאט או לינק, יש לי מספר קבוע של פעולות אחרות, זה אתם מסכימים? לא יכול להיות שאני מבצע כאן הרבה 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 פיינמין בלי שאני אחתוך או בלי שאני אעשה לינק או קאט, אוקיי? אותו דבר כאן, כאן אני עושה פעולות, אם אני עושה כאן הרבה, על אולי זה מסתובב את כל, כל סיבוב שלה אני עושה כאן קאט. וכאן אני פשוט מקדם את ה-current edge. זאת אומרת, אני יכול להגיד שהזמן הוא dominated, או מספר הפעולות, או שאני מקדם את ה-current edge, או שאני עושה מספר קבוע, או שאני עושה מספר קבוע של פעולות על הדיינמיק טריז פר לינק וכאן. במספר הקידומים של ה-current edge אתם לא צריכים להיות מודאגים מזה כבר, נכון? זה אתם יודעים כמה פעמים זה יכול לקרות. נכון? כל פעם אני מקדם את ה-current edge, אין פעמים, עושה רילייבל, אין פעמים, ספרנו את זה, זה אין כפול אין. והשאלה עכשיו כמה פעמים יכולים לקרות לינק וקאט, נכון? כי כל שאר עבודה אני יכול לחייב ללינק ולקאט. אוקיי, אז בואו עכשיו, מתי קורה לינק? ומתי קורה כאן קאט? אז כל קאט, אני יכול לחשוב עליו כאילו הוא שייך לסאצ'ורייטינג פוש. נכון? פוש ירווה את הקשת הזאת. כי תחשבו שאתם מפרקים את כל מה שקרה כאן בסדרה של פוש. כל פעם שעשיתי קאט זה בגלל שאיזושהי קשת הורוותה. אז כל קאט הוא בעצם כן, אז למה אתה לא יכול לעשות לינק כמה פעמים על אותה קשת בלי לקדם את הפוינטר? אני לא בטוח שזה הדרך הכי נוחה להגיד את זה, אבל הדרך הכי פשוטה זה משהו מה שאני אמרתי, תסתכל על קאט, תחשוב שאתה עושה סימולציה לדבר הזה על ידי הפושים הרגילים, אז כל קאט הוא one to one עם איזשהו saturating push, מ-saturating push אתה לא מודאג, יש n כפול m כאלה, אז מספר הקאטים הוא n כפול m, כן, ומספר הלינקים כמובן חסום על ידי מספר הקאטים ועוד m, נכון? כי כל קשת אתה עושה ללינק, בשביל לעשות לה עוד לינק אתה צריך לעשות לה קאט, סך הכל אתה יודע שקאטים ולינקים אין לך יותר מ-n כפול m, וזהו, וזה חוץ, ותספור את זה, תספור בנפרד את how many times triple של label advanced the current edge בלי לעשות כלום, זה מקודם אנחנו כבר יודעים שזה n כפול n, אז סך הכל יש לי n כפול n פעולות על הדיינמיק טריז,
ועוד n כפול n פה, גם עליהם אני יכול לספור את ה... אז סך הכל זה n כפול n לא גן, זה די ברור, נכון? לא צריך... כן, אתה לא... אתה לא... כל מספר קבוע של פעולות על הדיינמיק טריז אפשר לשייך או ללינק או לקאט, כל קאט אפשר לשייך לסאצ'ורייטינג פוש, מספר הסאצ'ורייטינג פוש הוא n כפול n, בסך הכל מספר הלינקים והקאטים הוא n כפול n, המימוש שלנו של דיינמיק טריז הכל, אז בעצם נימשנו כרגע את האלגוריתם הזה בזמן של m log n. בסדר, זה אמיתי. הדבר האחרון שאפשר לעשות כאן, זה כבר אמרתי לכם, אפשר לעשות את זה גם באלגוריתם של דינץ, אבל אני לא עשיתי את זה אז, זה איכשהו לנסות להתחכם, אז אנחנו כרגע עומדים עם שני אלגוריתמים, שיודעים לעשות n כפול m כפול log n. אמרתי לכם שעם הטכנולוגיה שכבר יש לנו בידיים, אנחנו יכולים להתווכח עם הלוג הזה, ובמקום ה-n כאן לכתוב n בריבוע כ-m, אם אנחנו קצת נתאמץ. זה תמיד יותר טוב, כן? כי זה אף פעם לא יותר מ-n, ועם הגרף צפוף זה יורד לקבוע, אנחנו בעצם יורדים לחסם עם הגרף צפוף, ואני מחליף את זה בזה, אז אני בעצם מקבל חסם של n כפול n. גרף צפוף. כי הלוג הזה ייעלם. אז את זה אולי אני אראה לכם בקונטקסט של האלגוריתם הספציפי הזה, קודם, בדיוק צריך לעשות את זה קצת אחרת. אז בואו, אני אתנהג לכם את הרעיון, אני לא חושב שאני אספיק לעשות את זה עד הסוף, אני לא רוצה גם לעשות את זה ברגע האחרון שאתם ממוטטים, אז אני אתן לכם את הרעיון, נשחרר אתכם ונעשה, נתחיל עם זה את השיעור הבא. אז הרעיון כתוב על השקף הזה, בואו רגע נקרא אותו, ואתם, אני חושב, אם תהיו במצב יותר טוב בחר, תוכלו אולי לעשות את זה לבד. אז המטרה שלי כרגע זה להחליף את זה בזה, כמו שכתבתי לכם על הלוח, וההבחנה זה... הבחנה הבאה, שדיברנו על הדיינמיק טריז, אמרנו, לעשות פעולה על הדיינמיק טריז זה לוקח לוג N. מה זה היה ה-N הזה? אז ה-N הזה, תמיד הדיינמיק טריז בכל האפליקציות שלי, הכילו, היער הזה הכיל את כל הצמתים, וה-N זה היה פשוט מספר הצמתים. אבל אם מסתכלים על זה קצת יותר בעדינות, על כל מה שאמרנו, נניח שאני עובד עם הדיינמיק טריז האלה, ואני אומר לכם, אף פעם העצים לא נהיים יותר מדי גדולים. אף פעם העץ לא גדל מעבר לגודל K, לאיזשהו פרמטר K, קטן מהם. זאת אומרת, יש לי אין צמתים במערכת, אבל אני אומר לכם, תשמעו, כל העצים האלה אף פעם לא יותר בגודל יותר גדול מגודל של לוגן, הם קטנים יחסית. אז החסם יותר טוב, כי הלוג הזה זה בעצם לא לוג של כל המערכת, הוא הלוג, זה מה זה היה? זה לוג של הסייז של השורש של ה... מאיפה הלוג הזה בא? מהאקסס למה? זה היה לוג של סייז חלקי סייז, ואם העץ הוא קטן, הסייז של השורש הוא קטן, זה בעצם לוג של הסייז של העץ המקסימלי. ה-N הזה, אם אני טיפה יותר זהיר, זה הגודל המקסימלי של עץ. אז אם אני רוצה להתווכח עם הלוג N הזה, הדרך לעשות את זה, זה לנסות לשמור את העצים שלא יגדלו יותר מדי. אם הם לא יגדלו יותר מדי, אז הפעולות האלה יהיו יותר מהירות. אז זה בדיוק הרעיון. זה מה שהם, היה הרעיון שלהם, איך להוריד את הדבר הזה. אז המיין אידיאה, אז זה מה שכתוב כאן, we will use the fact that if each tree in the dynamic tree forest never goes to size more than k, then each dynamic tree operation לוקחת לא k ולא log n. ה-k הזה אני צריך לבחור אותו בזהירות, לא ברור מה הולך להיות הקט. אבל זה מה שאני הולך לעשות, אני הולך לנסות לתחזק את הדיינמיק טריז שלי בגודל שלא יגדלו יותר מדי. עכשיו איך אני אעשה את זה? מתי אני מגדיל את העץ שלי? שאני עושה שם תמיד, נכון? איך אמרנו זה עובד? לפני שנייה, אמרנו, לוקחים את ה-V הזה מהתור, מסתכלים על השורש הזה, מסתכלים על ה-current admissible arc, ומחברים את העצים. באותו רגע, אני רוצה להיות חוכמולוג, ואני מסתכל מה הגדלים של העצים האלה, שאיך עושים את זה, לא דיברנו על זה, אבל תרגיל יותר קל מהאיברט שאני יכול לתת לכם זה, לתחזק את הסייז, שיהיה פעולה fine size, כמה צמתים יש בעץ, זה לא בעיה להוסיף את זה, לרפרטואר שם. זה הרבה יותר קל מכל הדברים אחרים שעשינו. אז יש לי פעולת fine size, אני יכול לשאול, תגיד לי, אני בא כרגע לחבר את V ו-W, רגע לפני שאני אעשה את הלינק הזה, אני אשאל את ה-data structure, תגיד לי מה הגודל של העץ שלך W, תגיד לי מה הגודל של העץ שלך V, אם אני רואה שזה הולך יותר, יחד אתם אומרים, לא, אני אעשה את הלינק. אני אעשה את הלינק, אז מה אתה עושה? אז במקום לעשות את הלינק הזה, אני אעביר מ-V flow ל-W, באיזה push חיצוני אחד, בלי לחבר את העצים.
ועכשיו אני אעשה את מה שעשיתי במקום ל-V מ-W. אני רק אמנע מלהגדיל את העץ. בסדר, זה ברור מה הולך לקרות, אני הולך לקחת את המימון שעשיתי לפי ושאר לו טיפ-טיפה. להסתמך על זה שיש לי איזה פעולת פיין סייז כזאת, ולהימנע מהלינק אם הוא הולך להגדיל יותר מדי את העץ. אוקיי, עכשיו אני צריך לחשוב בזהירות אם דברים באנליזה שכרגע עשינו מתמוטטים בי או לא. עכשיו איזה רגע, איך עשינו את הניתוח? אמרנו, נחייב את הכל ללינק וקאט, כי בין כל שתי פעולות הדיינמיק טריז, בין כל מספר קבוע של פעולות הדיינמיק טריז, יש לי לינק או קאט. אם זה עדיין נשמר, אז הכל עדיין עובד, כן? ואז אני יכול לקחת קיי שהוא קבוע. זה לא סביר שלא שברתי משהו. שברתי. איפה שבר? תחשבו על זה, ואנחנו נתחיל עם זה את השיעור הבא, אנחנו נגמור את זה, זה ייקח לנו רבע שעה, חצי שעה, ואנחנו נעבור עד. אני כנראה אשאר עוד קצת עם זרימה, אני קצת מתלבט אם להראות לכם עוד משהו על מקסימום פלואו, או לדבר איתכם קצת על מינקוס פלואו. מינקוס פלואו זה הרחבה של הזרימה, בעת הזרימה המקסימלית, שיש גם קוסט על הקשת. הזרימה המקסימלית היא לא יחידה. בהרבה אפליקציות רוצים זרימה מקסימלית עם קוסט מינימלי. יש איזו עלות להזרים על כל קשת, היא שונה על כל קשת. יש הרבה אפליקציות לדבר הזה. את זה בדרך כלל לא רואים בכלל בקורסים הבסיסיים. והדרך שפותרים, הטכניקות שמשתמשים שם, הן מאוד דומות לכל הארסנל שכבר בנים. בסוף נכנסים שם גם הדיינמיקס. יכול להיות שאנחנו ננצל את ההזדמנות, ואני אראה לכם קצת מהזווית לתוך המינקוס פלואו. נראה, באיזשהו שלב אנחנו נעבור לג'אנר אחר של מבנה נתונים שמטפלים בסטרינגים. זה גם משהו שאני בדרך כלל עושה בקורס הזה. אז צריך לראות לפי הזמן ונחליט מה. זה מה שאני מצפה לכם פחות או יותר. אני משאיר אתכם עם זה כרגע, ואנחנו נפגש שבוע הבא. שאלה סתם פילוסופית אולי, יש לי פה המון באופטימיזציות ככה של הקצה של ה... אבל הרבה מהאלגוריתמים האלה כבר, לפני 40 שנה, היום שיש לך 20 קורים וקש ופייג'ים, הם כבר נורא לא מתאימים, כי הם עובדים כל פעם להביא פייג' אחר מהקש. לא, לעשות את הדברים האלה במקביל, יש לזה הרבה עבודה גם, כן? סך הכל הבעיות האלה הן די סדרתיות, אין אלגוריתמים מקבילים טובים למקסימום פלואו, כמה שאני יודע. אני לא יכול לצאת אלגוריתמים שיעקפו את האלגוריתמים האלה פשוט כמתאים. אם חושבים על זה, על מה שאתה אומר, אנשים אומרים את האלגוריתמים זה אלגוריתמים שבין, זה מבחינת את האלגוריתמים, זה יותר. הוא יכול לעשות את הרבה צחקים שבילים מבטקת. אבל מצד שני, כל פעם מצביע ומחבר את צים, שאוכלו איזה קש פייט אחר, ואז... שאלה גם באיזה רמה אתה רוצה לעשות את זה, אתה רוצה שקומפיילרים יתחילו לקחו את זה עם הדברים שאתה רוצה להיות אוויר לתכנת את ה... נניח אתה ווייז, עכשיו זה נופה ענקית ואתה רוצה עכשיו לעשות את האלגוריתם הכי מהר למצוא... אז יש אנשים שמתכנתים את זה ברמת ה-GPU'ים ואז הם מסתכלים על זה לגמרי אחר. ואז האלגוריתם הלכות שהם פחות טובים, כן, מאוד מעולים ב... נכון, כל מה שאתה אומר נכון. אם יש לך שאלה קטנה ממש עוד שתכף? כן, שנייה. אני רק שיציג להקליט אותנו.